בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 4.5.26, אני עם סגן אלוף בדימוס רוני לרנר בביתו שבתל אביב. רוני היה במלחמה סמ"פ חרמש בפלוגת מילואים בגדוד סדיר בחטיבה 460 שנלחמה בסיני. רוני, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. רוני, מתי ואיפה נולדת? שלום, בוקר טוב, שמי רוני לרנר, אני יליד העיר אופסלה בשוודיה, נולדתי ב3.1.49, שמות הוריי הם אבי יצחק לרנר, אמי הילדה לרנר, אני בן למשפחה של ניצולי שואה, הוריי נישאו בימים האחרונים של המלחמה, לאחר המלחמה כבר, ואבי שהיה כבר במצב די טוב בסוף המלחמה בפולין, נאלץ לברוח מאחר והמחתרת הפולנית רדפה אחריו בגלל נקמה שהוא לקח מרוצחי משפחתו. במהלך מלחמת העולם השנייה לאבי יש היסטוריה מאוד מיוחדת. הוא נאלץ לברוח ממקום מושבו בעיירה קומרובקה פודלסקה בפולין. הוא נאלץ לברוח יחד עם חברתו באותם ימים אסתר ריבק, שהייתה כבר אלמנה עם ילדה למרות שהייתה רק בת 23. הם ברחו לוורשה ושם רדפו אחריהם והצליחו לחסל את חברתו אסתר ריבק. ניסו לחסל אותו, חבר טוב שלו נשלח על מנת לחסל אותו, הגיע אליו בעורמה ביום מסוים אחר הצהריים, התחיל לשוחח איתו ומשך את השיחה עד לשעת חשיכה. כשהגיעה שעת החשיכה הוא אמר לאבי, מרגע זה אני לא יכול ללכת הביתה כי נכנסה שעת העוצר. בשלב הזה הוא אמר לו, אני חייב להישאר ללון איתך. במהלך התחילת הערב, אבי חשד שיש כאן איזשהו מעשה זדוני, אבל לא היה לו שום אפשרות להתנגד. אבי נותר ער, ואכן כעבור זמן מסוים, החבר ששמו פרנצ'ישק מלינרצ'יק, התנפל, קם ממקום שבו הוא שכב, הוציא אקדח והתנפל לכיוונו של אבי. אבי נאבק בו, ואכן הכדורים הראשונים הוא הצליח להסיט אותם, אבל מאחר ומלינרצ'יק היה מעליו והצליח להשתלט על אבי, הוא ירה מספר כדורים, כדור אחד לפחות חדר את גופו של אבי, כדור אחד נוסף נותר תקוע על דופן ליבו של אבי. יש לי כאן שיקוף ריאות שמצביע על מיקום הלב, ועל דופן הלב קליע של אקדח. עם הקליע הזה אבי חי לאורך כל חייו, כיוון שאי אפשר היה להוציא את הקליע במהלך המלחמה, ולאחריה כבר לא היה טעם לעשות את זה. כאמור, אבי ואמי לאחר נישואיהם הבינו שרודפים אחריהם, והם החליטו לברוח לשוודיה. בשוודיה אבי חזר חזרה למקצוע שאותו הוא למד בבית. לסבי יוינה וגיטל לרנר הייתה מאפייה בעיירה קומרובקה. המאפייה פעלה באופן רציף גם לאחר שהמלחמה החלה, משום שהייתה מפעל חיוני שסיפק לחם ליישובי הסביבה. בשלב מסוים, בשנת 42, כל היהודים פונו לגטו מזריץ' ומשם למיידנק. אבי הצליח לברוח מהטרנספורט לגטו, ויחד עם חברתו, כפי שהסברתי קודם, הם ברחו לעיר ורשה.
סבי מצד אמי, אהרון וחיה גרנק, שניהם יחד עם עוד 3 מילדיהם נרצחו על ידי הגרמנים הנאצים עוד בשנת 1942 בעיירה פרצ'ב שליד מחוז לובלין. בעיר שוודיה, בעיר אופסלה בשוודיה, הוריי החלו לעבוד כאשר אבי התחיל לעבוד בקונדיטוריה, ואמי התחילה לעבוד בעבודות תפירה מזדמנות, שזה היה מקצועה לפני המלחמה. לאורך כל התקופה של שהותם בשוודיה, הם חלמו על עלייה לארץ ישראל. היו איתם עוד יהודים ואפילו בני משפחה שבחרו לעבור לקנדה, אבל הוריי רצו לעלות רק ארצה. אחת הסיבות שאבי רצה מאוד לעלות ארצה, זה משום שמבין 8 אחיו ואחיותיו, אח אחד, יוסף לרנר, שעברת את שמו לינאי, עלה ארצה ערב המלחמה, ואבי ידע שהוא נמצא בארץ. הוא התכתב איתו, ועוד בהיותו בשוודיה, הוא הצליח לאתר אותו. יוסף היה בבריגדה, ואבי החליט שהוא חייב להתאחד איתו. בסוף שנת 50 הם החלו את המסע ארצה, כאשר עלינו ארצה באונייה גלילה. עלינו ארצה, וכמו כל עולה חדש בתקופה ההיא, זכינו בחלק מתוך אוהל במעברת אגרובנק בחדרה. המעברה הייתה ממוקמת בין מה שהיום נראה כתחנת רכבת חדרה מערב, לבין כביש החוף ליד אולגה. שם חיינו תקופה של כמה חודשים, עד שאחותי חטפה מחלה, שהיא היום מחלת ילדים פשוטה, בשם שנית, אז קראו לה סקרלטינה. אמי נדרשה לצאת לבידוד במרחק של 500 מטר באוהל נפרד, על מנת לא להדביק את שאר אנשי המעברה. נאמר לה שבמחצית הדרך היא תפגוש בשעות קבועות את האוכל. אכן, ביום הראשון האוכל הגיע בזמן, והיא וביתי ואחותי הצליחו ליהנות ממנו. כעבור יום מסתבר שהכלבים מכירים את המסלול לא פחות טוב, וכל פעם שאמי באה על מנת לקחת את האוכל שהוכן לה במקום המוסכם, הכלבים כבר הספיקו לאכול את האוכל, ואמי ואחותי נותרו רעבות. וכמה אתה בתקופה הזאת, בסיפור הזה? אני הייתי בן פחות משנתיים, בערך שנתיים. מאיפה אתה מכיר את הסיפור הזה? משום שכתוצאה מהסיפור הזה, אמי החליטה שהם לא נשארים יותר במעברה. לא מוכנה לשאת תנאי רעב כפי שהייתה בתקופת המלחמה. אחיו של אבי כבר היה גר בחיבת ציון, היה לו בית שאנחנו קוראים לו בית סוכנות עם 2 חדרים. דוד שלי היה כבר עם משפחה עם 2 ילדים, ואז אבי, אמי ואנחנו עם 2 ילדים, אחותי טובה ואני, הגענו אליהם ואמרנו להם זהו, אנחנו פה. 2 משפחות, אבי ודודי, כל משפחה עם 4 נפשות, התחלקו בדירה של 2 חדרים, וכך התחלנו את מסענו ביישוב חיבת ציון בעמק חפר. במהלך השנים, עד שעברתי לבית אבן, עברנו ל6 מקומות שונים בחיבת ציון. המקומות היו שונים ומשונים. כמובן שהתחלנו בבית אימון. בית אימון זה מקום שבו גידלו אפרוחים עד השלב שבו הם בגרו והפכו להיות לתרנגולות והכניסו אותם לסוללות. אלא שכשפינו את בית האימון הצליחו להוציא את הנסורת ואת האפרוחים, אבל לא הצליחו להוציא את העכברושים. במהלך התקופה שגרנו בבית אימון, אני נושכתי על ידי עכברושים,
וחטפתי מחלה שאף אחד לא מכיר היום, טיפוס הבטן. ובכן, גם מזה נחלצתי, ובמהלך השנים עברנו מבית אימון אחד למבנה אחר, לצריף ראשון, לצריף שני, עד שהגענו לצריף שהיה כולו שלנו. אני מדבר על צריפים שוודים, ורק כשהייתי בכיתה י' הייתה לנו הזכות לעבור לבית שהיה בית אבן. אני למדתי בבית ספר בגן. רגע, לפני בית ספר, קצת על הילדות. כן. מה אתה זוכר מהילדות בחיבת ציון? אני זוכר שבסך הכל היינו ילדים מאושרים להורים שעבדו מאוד מאוד קשה. בחופשים היינו מתכנסים כל החברים יחד במקומות מוסכמים למשחקים. שיחקנו הרבה מאוד כדורגל, כמובן שכדורגל לא היה, אבל היה לנו כדורגל מאולתר מסמרטוטים. בשלבים כאלה או אחרים, משחקי ילדות, אני זוכר את העובדה שהיו מגיעות חביות עם קמח ותערובות למיניהם לעופות, והיה להם בקצה היו חביות מקרטון שבקצה היה גלגל מתכת, ואני זוכר שהיינו מפרקים את גלגל המתכת ורצים איתו כאילו מסיעים את אותו גלגל מתכת, חלק ממעשה הילדות. עוד דבר שאני זוכר, את תקופת פורים. בפורים היינו מאזינים כולנו לקריאת המגילה בבית הכנסת, וכשהגיעה האמירה המן, היינו חייבים להרעיש, ואז כולנו הכנו לעצמנו מתקנים בצורה של אל מברזל 10 או ברזל 12, היינו קודחים בקצה, היינו קודחים חור, לתוכו היינו מכניסים את הגופרית שהיינו מוציאים מהגפרורים, ודוחפים מסמר על מנת לסגור, וכך במכה הייתה יוצר פיצוץ. זו הייתה ההתמחות הראשונה שלי בפירוטכניקה, וכאן אנחנו התמחנו בעניין של יצירת רעשים דומים לפיצוצים בבית הכנסת. כך כילדים גדלנו. היינו ילדים שאם הייתי מסתכל על זה היום, הייתי אומר היינו ילדים שכולנו היינו מבתים בהחלט לא מבוססים. הייתי אומר אפילו די עניים, אבל היינו מאושרים. היינו ילדים מאושרים. כולנו היינו פחות או יותר באותו מצב. חיבת ציון היה יישוב דתי ברובו, היו גם אנשים חילוניים, אבל הדבר שמאוד מאפיין שבחיבת ציון היחסים בין החילוניים לדתיים היו יחסים של כבוד. אם בשבת נניח תפילה הייתה מסתיימת באזור השעה 10:30, אף חילוני לא היה מעז לנסוע ליד בית הכנסת בשעה שהמתפללים היו יוצאים, והכל מתוך כבוד הדדי. אני זוכר דבר נוסף, החינוך לא הסתיים רק בבית או בבית הספר. כשפגשת מישהו מהבוגרים ברחובות הכפר, היית חייב להקדים בשלום, כי אם לא התנהגת יפה, היו מספרים להוריך, והחינוך היה גם ברחוב. הרחוב היה אחד ממוקדי החינוך שכולנו ספגנו בילדותנו. למשל, להוריי לא היה רכב בילדותי. אני כילד מאוד רציתי להגיע לים. הים שלנו במרכאות היה מכמורת. איך היינו מגיעים לים? לכפר הייתה משאית שהיא שימשה ליבוא חיטה ודורה ממגורות דגון. בקיץ על המשאית היו שמים ארגזי תפוזים ריקים ששימשו לנו לישיבה, וכך עם המשאית היינו נוסעים לים. היו ימים קבועים שבהם אפשר היה להירשם מראש לנסיעה, ומה שאני זוכר בעיקר את הצביטות שחטפתי בתחת וברגליים מהתזוזות של ארגזי התפוזים שצבטו אותנו.
הייתה לנו בהחלט ילדות מאושרת, למדנו בבית הספר היסודי בכפר הרועה, בין הכיתות א' עד ח', את הגן עשינו בחיבת ציון עצמה, ואז הגיע שלב התיכון. בית ספר התיכון אני לא נרשמתי כמו חבריי לישיבות תיכוניות, אלא העדפתי ללכת לתיכון בר אילן נתניה. למדתי בתיכון בר אילן נתניה, ואני הייתי שם ברדקיסט בצורה מעוררת כבוד. עד כדי כך הייתי ברדקיסט שבסוף השנה פשוט אמרו יעלה כיתה ולא בבית ספרנו. עברתי לישיבת בני עקיבא נתניה, הייתה ישיבה צעירה, למדתי שם, הייתי שם שנה, ממש שנה שלמה אפשר לומר, שגם שם לא הפסקתי במעשה הקונדס. כשאתה אומר ישיבה זה עם לינה? ישיבה עם פנימיה, פעם ב3 שבועות יוצאים הביתה. כל שבת שלישית היינו יוצאים הביתה. הסתדרת עם המסגרת הזאת? מאוד לא הסתדרתי עם המסגרת הזאת, זו הייתה מסגרת נוקשה. חצי יום ראשון היינו לומדים לימודי קודש, בעיקר גמרא. בחצי היום השני היינו לומדים לימודי חול, לימודים תיכוניים. בערב, אחרי ארוחת הערב, בין 7 ל8:30 עוד היינו לומדים לימוד עצמי, ובסיכומו של דבר התמחיתי שם באופן די יסודי בתחום הפירוטכני. שכללתי את אותם מעשי ילדות. מה הייתי עושה? הייתי לוקח רפיל, בזמנו לעתים היו רפילים ממתכת. חותך את הרפיל על ידי כיפופים במקום שבו היה המעצור של הקפיץ. סוגר את החלק האחד, את הפתח האחד של הרפיל עם גפרור מעץ ונותן לחיצה כדי ליצור אטימה. לצד השני של הרפיל הייתי מניח את הגופרית, מכניס גופרית של גפרורים. 7-8 גפרורים היו כמות מספקת של חומר דליק, ואז הייתי אוטם את החצי השני של הרפיל. את הרפיל הזה הייתי קושר עם חוט ברזל, יוצר לו בסיס, ומציב אותו בצורה מאוזנת מעל פני הקרקע. מתחתיו הייתי מניח נר. הנר היה מחמם את הרפיל, עד שההתפשטות של החומר הזרחני שהייתה בפנים, הייתה גורמת להתפרצות ולפיצוץ אדיר. בשלב הזה הבנתי שניתן לשכלל את האלמנט. אם הרפיל היה מונח בצורה כזו, הנחתי את הנר בצורה שהיא לא ישר מתחתיו, אלא בצורה הזו. וכך זה הפך להיות לפצצת זמן. הנר היה דולק עד שהיה מגיע מתחת לרפיל, ואת זה הנחתי במגירה של המורה. במגירה של המורה, במהלך ההפסקה, וכעבור כ10 דקות פתאום היה נשמע פיצוץ אדיר. המורה היה נבהל בצורה בלתי רגילה, והוא לא היה יודע כמובן מי עשה את זה, כי הפיצוץ היה במגירה שהייתה רחוקה ממקום מושבם של התלמידים. משם העברתי גם את הטכניקה הזאת גם לארון הכיתה. הייתי מניח בהפסקה והפיצוץ היה בתוך הארון. לקח זמן, אבל בסופו של דבר גילו שזה אני, וכמובן שגם אותי העיפו בסוף שנה ב' בתיכון, כיתה י', ואז בגלל קרבתה של ישיבת בני עקיבא כפר הרועה לחיבת ציון, וההיכרות של הוריי עם הרב נריה והרב צוקרמן, הוא הסכים לקבל את הילד השובב לישיבה. אלא ששם לימודים לחוד, הייתי תלמיד טוב, אבל מעשי קונדס המשיכו. זה גרם לכך שבסוף השנה אמרו גם יעלה כיתה ולא בבית ספרנו. בשלב הזה אני כבר הייתי די עייף מכל הטרטורים בתיכונים,
שכל שנה זורקים אותי. כמובן שהבנתי שזה באשמתי, ואמרתי להוריי שאני הולך להיות מלאך, להיות בים. הוריי כמובן ממש חששו מהתוצאה, וליד אבי בבית הכנסת ישב סגן המנהל, אדון לוטבק, סגן המנהל של תיכון בר אילן נתניה, ואבי התחנן בפניו שיקבלו אותי לשמינית, וכך חזרתי לתיכון בר אילן נתניה, וסיימתי שם את השמינית. סיימתי בציונים טובים, וכאן כשהגיע עת לצבא, הוריי גילו שיש דבר שנקרא עתודה אקדמית, וחשבו שהילד החכם שלהם חייב ללכת לעתודה אקדמית. האמת היא שהלכתי לשם בחוסר רצון, כי לא עניינו אותי תקופת הלימודים, זה ממש היה רחוק ממני, אבל עצם החוויה של ללכת, לחוות לימודים אקדמיים, לעבור דירה לירושלים, לגור שם בירושלים, נראה לי רעיון על הכיפק. וכך עברתי לירושלים, ולפרנסתי מצאתי לי עבודה בפנימיית כרמית בעין כרם, שהייתה פנייה לילדים מבתים בעייתיים, וגם ילדים מחוננים שלמדו בבתי ספר טובים בירושלים. הייתי מדריך שם, וניחסתי לעצמי את אחד החירבות למגוריי, וכך ביליתי שנה בירושלים, את שנת 66. במהלכה של השנה פרצה מלחמת ששת הימים. אני עדיין לא עשיתי טירונות, אבל הייתי כבר מחויל, והעבירו אותנו לאזור עין גב על מנת שנסייע שם לקיבוצים. בסוף המלחמה עלינו אמנם ברמת הגולן, עשינו שם בעיקר עבודות שמירה, אבל כפי שאמרתי אני לא הייתי מחויל, ורציתי נורא לחזור לשירות הצבאי, אלא שהעתודה התחשבה בעובדה שעברתי את תקופת מלחמת ששת הימים, ונתנו לי צ'אנס עוד שנה בירושלים. בזבזתי גם את השנה השנייה, ובסוף השנה השנייה, בשנת 1968, החלטתי שמספיק עם האוניברסיטה, אני הולך לצבא. התגייסתי כשכבר הייתי לאחר קורס מ"כים מחיר, וצוותתי לקורס סיור אוויר, והפכתי להיות סייר אוויר במסגרת מחלקת מודיעין, של אוגדה 252 שרק קמה בסיני באותה תקופה. במסגרת העבודה הצבאית הייתי עולה על מטוסי דורניר בשדה תעופה רפידים הצמוד, לפעמים לבדי, לפעמים יחד עם מטץ, מפקד תצפית אוויר מחיל התותחנים, והיינו עושים סיורים לאורך התעלה לאתר מיקומים של סוללות ארטילריה חדשות שהמצרים מיקמו לאורך התעלה. על איזה שנה מדובר? מדובר על השנים בין 68 עד יולי 69. זאת אומרת בעיצומה של מלחמת ההתשה. עוד לא הייתה בשיאה, אבל זה כבר היה במלחמת ההתשה. היא עוד לא הייתה ממש בשיאה, אבל כבר היה בהחלט מצבים של מלחמת ההתשה. אני זוכר מצבים שבמהלך הטיסה, והיינו טסים בטיסות קראנו לזה גובה 3 או גובה 5, 3,000 רגל או 5,000 רגל, וטסתי, הטייס היה מקבל פתאום הודעה בקשר, אנחנו היינו על הקשר שלו, שוחט גובה נמוך. זו הייתה הודעה מהבקרה, שטיל מכוון עלינו, טיל מצרי מכוון עלינו, וכמו שהוא היה, הוא היה מיד מפנה את האף, את החרטום כלפי מטה, ויורדים עד לגובה 0, הקרביים עולות לך למעלה, וכשהאיום חלף, היינו עולים חזרה וממשיכים בסיור. את זה עשיתי במהלך כשנה, שנה ומשהו, ואז עברתי מבדקי קצונה, והגעתי לבה"ד 1 בקורס חי"ר ד', יולי 69 עד ינואר 70, עשיתי קורס קציני חי"ר, מבלי שהייתה לי הכשרה שריונאית למעשה.
רגע, תסביר את זה קצת יותר. אתה סייר אוויר, עשית קורס מ"כים, איפה? עשיתי במסגרת העתודה גם טירונות, ועשיתי את הטירונות בבה"ד 4. בה"ד 4 עוד היה אז בצריפין. עשיתי קורס מ"כים בכרמיאל, במסגרת גדוד 906, וכשהגעתי לשירות הסדיר הייתי למעשה כבר אחרי קורס מ"כים, אבל לא הייתה לי שום הכשרה שריונאית. הגעתי לאוגדה משוריינת בסיני כסייר אוויר. התוצאה בסופו של דבר הייתה שהגעתי לקורס קציני חי"ר על בסיס ההכשרה המוקדמת שהייתה לי, ועשיתי כאילו חרמשניק במסגרת קורס קציני חי"ר. סיימתי את הקורס, ואז מטבע הדברים אי אפשר היה לצוות אותי בשריון, אבל צוותו אותי לבסיס טירונים של שריון, מה שנקרא בתר רפיח. העברתי שם 2 מחזורי טירונות, ומשם עברתי על מנת לעבור השתלמות בחרמש. עברתי איך קוראים לזה? למתקן 500. מתקן 500 בצאלים היה המקום שבו היו התמחויות טנקים, היו התמחויות חרמש, התמחות סיירות וכו'. ובסופו של דבר אני רכשתי את המקצוע של חרמש. רוני, אני רוצה שתספר לי קצת על חוויות, על המסלול, על הטירונות, על קורס מ"כים. מה אתה זוכר משם? קשה? אהבת את זה? טירונות. הטירונות הייתה טירונות מהמחזורים האחרונים שביצעו טירונות בה"ד 4 בצריפין. אנחנו היינו מחזור של עתודאים, די סבונים, ובסופו של דבר יחסית לפלוגות אחרות היינו טירונים די ממושמעים. גרנו, כל מחלקה היה לה צריף משלה, כ-60 איש בכל צריף, צפופים מאוד, ואני זוכר שהחדירו בנו משמעת מהרגע הראשון. נתחיל בזה שבדרך לצבא אני הלכתי והסתפרתי קצר מאוד על מנת שלא יעשו לי תספורת נוספת בשירות. הדבר הראשון שהגענו לבסיס בה"ד 4, פגשנו את הספר. אני באתי ונראיתי כאילו שאני מגולח לגמרי. הוא אמר לי, איזה שיער ארוך יש לך, גילח אותי כיסח לגמרי. צלחת קראו לזה, לא? צלחת, נראינו זוועה, ממש לא טוב, אבל זה המצב. הנושא הראשון שתורגלנו בו, לפני שעוד ראינו בכלל נשק או משהו, היה את הנושא של עמידה בלוחות זמנים. לרוץ לפה, לרוץ לשם, והכל בזמן קצר מאוד של שניות, כטרטורים, הלוך וחזור, הלוך וחזור. מי שהגדיל לעשות היה לנו ממקף, ואת שמו אני זוכר עד היום, כנראה שכל אחד זוכר איזשהו ממקף מהטירונות, בחור בשם זיסו. זיסו היה באר שבעי, בחור מאוד חרוץ, מאוד בעל יכולות. הוא היה מציב אותנו בכל מיני תרגילים של לפנות את הביתן שבו גרנו, כולל המיטות, לעשות סדר של המיטות בחוץ על מנת לנקות אותו. והיה נותן לנו לוחות זמנים אימתניים, טרטור אחד. עניין אחר שאני זוכר היה, מפקד הבסיס היה אדם שקראו לו בוכהייסטר. בוכה, זה היה קיצור שמו. הוא היה נראה אדם מאוד מפחיד. ואני זוכר את הנאום הראשון שדי הדהים אותי. הוא דיבר במבטא חצי רוסי, הוא היה כנראה ניצול שואה בעצמו, וצעק כל הזמן, אתם באתם לצבא ללמוד דבר אחד, להרוג ולא להרג. אתם חייבים להיות חיילים מצוינים. רק אם תהיו חיילים מצוינים, אתם לא תהרגו, אלא תצליחו להרוג את האויב. באותם ימים, אתה יודע, אתה בא מהאזרחות, אתה לא מכיר את הדברים האלה, ואומרים לך, אתה, להרוג ולא להרג. יצאנו שם תחת רושם
שעברנו תקופה מגבשת מאוד, למדנו את אימוני הנשק הראשונים, סיימנו, אני לא זוכר באיזה רובעי נמוך, רובעי 2 או רובעי 3, שזו הייתה רמת הטירונות, מעט כושר גופני, לא משהו שהדהים אותי, אני כבר הייתי הרבה יותר מעבר לזה, אבל בהחלט זו הייתה תקופה שבה הלחץ הפיזי היה הרבה פחות מהלחץ הנפשי, כי יותר הפכו אותנו לאנשים ממושמעים ולאנשים שחייבים לציית לפקודות. וכך עברתי את הטירונות, היא לא הייתה ארוכה במיוחד, משהו כחודשיים. בקורס מ"כים האווירה כבר הייתה הרבה יותר בוגרת. פחות דגש על משמעת, אבל הרבה יותר דגש על תרגולות אימוני פרט, כיתה, והרבה מאוד עניינים של משמעת מבצעית. אני זוכר שאני הייתי, אחת לתקופה הייתי נכנס לצוות שהוגדר כצוות קאדר. מה זה קאדר? אנשים שלא עמדו באיזשהם משימות לאורך היום, קיבלו תרגול נוסף בלילה. התרגול הנוסף בלילה, אל תשכחו, אנחנו היינו בגדוד 906 בצפון, היינו מתחת להר חזון. התרגול הנוסף בלילה היה למשל לקחת קורת חשמל ועושים מסע קורות מהבסיס להר חזון עד למעלה ובחזרה. אני בתור אחד שהייתי גבוה מהאחרים סבלתי מזה סבל רב, כי בתור מישהו שהוא גבוה יותר הקורה היא שטוחה. אתה מוצא את עצמך שאתה הוא זה שסוחב את מרבית המשקל של הקורה, וכמובן זה היה סבל מאוד לא נעים. טרטור נוסף שאני זוכר שהיו מטרטרים אותנו, זה טרטור השעון. בתחילת הערב היינו צריכים לבנות שעון מחוגים שיראה את השעה שבה השלמנו את בניית השעון. נניח לצורך הדוגמה שעה 9 בערב. כל שעה עגולה נדרשנו לעלות שוב אל הגבעה ולהזיז את השעה, כי התחלנו ב9 ועכשיו כבר 10, צריך להראות את השעה 10, וכך גם בשעה 11, וכך גם בשעה 12, עד שרחמו עלינו ונתנו לנו לישון. משמעת שינה של 6 שעות שינה היא מוכרת אולי בצבא של היום. בצבא שאני הייתי לא תמיד ישנו גם את 3 שעות, שלא לדבר על כל השאר. אני חושב שעוד חוויה מסוימת שאני זוכר שהייתה לנו, הייתה איזושהי מחלה והיינו צריכים לחטוף כולנו זריקות. הייתה איזושהי זריקה נוראית שאני כבר לא זוכר מה הייתה סוג המחלה, אבל ידענו שאחרי הזריקה הזו אנחנו לא נוכל ללכת. זה כל כך יכאב בישבן שפשוט תהיה קושי ללכת. עשו את זה ביום שישי בצהריים, כדי שתהיה לנו את ההזדמנות לנוח בשבת. מה לעשות? בשעת יום שישי לקראת ערב הייתה הקפצת כוננות, ואנחנו כולנו צלענו לכיוון המשאיות ונסענו לאיזה מקום. המזל הוא שלא הייתה באמת פעילות מבצעית באותו לילה, כי אם הייתה פעילות מבצעית באותו לילה, אני בטוח שהיינו במצב רע מאוד על רקע מצבנו הגופני. עוד דבר שאני נזכר בו זה מערבים. היינו יוצאים לסדרת מערבים, שבוע מערבים, מקומות שונים. שכבתי מערבים בקורס מ"כים, שכבתי מערבים לאורך הירמוך, בנקודה שבה מחבלים פלסטינאים היו עוברים מתחת לאיזה גישרון בירמוך, מירדן לכיוון שטח ישראל. היה לא נעים, אבל אתה שוכב לילה שלם, ואז מגיע יום כיפור. לקראת יום כיפור ידענו שאנחנו צריכים לשכב מערבים.
עכשיו אני, אז עוד הייתי תחת האווירה שאני בחור דתי. הרמתי טלפון לאבא שלי ואמרתי לו, תשמע, אנחנו הולכים לשכב מערבים ביום כיפור, ועל מנת להגיע למערב ולצאת ממנו, אנחנו צריכים להגיע לבסיס מערבים עם רכב, כי זה רחוק מנקודת המוצא שלנו. מה אני עושה? אבא שלי ענה לי מיד, אדם דתי, ענה לי מיד, אתה עושה פעילות מבצעית, אתה עושה כל מה שאחרים עושים כבחור דתי. ולכן, כשאני שומע היום על כל מיני דרישות של חרדים, אני זוכר בהחלט את הדברים שאבי אמר, בחור דתי הוא פועל כבחור דתי בשירות מבצעי, עושה הכל, לא עושה לעצמו שום הנחה. כך השלמנו את קורס מ"כים, וסיימתי אותו אפילו בציון טוב, והיו איתי כמה אנשים שאחד מהם היה למשל ראש מפא"ת, פרופסור, היה חבר כנסת, היה מיטה צמודה אליי, וואלה ברח לי לרגע שמו, סיים בדרגת אלוף, ראש הוועדה לאנרגיה אטומית, ברח לי שמו, אבל זה בטח יעבור, זה קורה לנו תמיד בגיל הזה. אני אחזור חזרה לטירונות שהייתי בה עם מ"מ ברפיח. אני זוכר שהיה לנו אחד הדברים המעניינים שהיו לנו, היה תחרות ריצה מחלקתית לאורך של 5 קילומטר. אתה לא היית יכול להגיע לתחרות הזאת עם המחלקה שלך, אם לא היית מתאמן בזה ערב ערב. ואני ערב ערב הקפדתי עם הטירונים שלי על ריצה של 10 קילומטר, 2 סיבובים של הבסיס ברפיח. נחשבתי מאוד אדוק וקשוח בעניין הזה של הריצות, אבל המחלקה שלי הייתה בכושר, באמת בכושר גבוה. כל מחלקה, כפי שאמרתי מראש, מנתה סדר גודל של בין 50 ל-60 חייל, אבל נדרשנו להעמיד 30 חיילים מכל מחלקה, הטובים ביותר, לריצה המחלקתית הזו, ואני זוכר שזכיתי לפחות פעם אחת באליפות הבסיס, בריצה המחלקתית ל5 קילומטר, כשהרעיון הוא שלא בודקים לפי הראשון, אלא בודקים לפי האחרון שמגיע במסגרת הריצה המחלקתית לאחר 5 קילומטר. זה היה בהחלט הישג ראוי. היה לי במסגרת בסיס הטירונים ברפיח, היה לי שם איזה טאקל רציני מאוד. מה זה הטאקל? אחת לתקופה היו קובעים, היה סדר של מחלקה שהופכת להיות מחלקת כוננות בבסיס. מחלקת כוננות הייתה מעמידה את תורני השמירה בכל עמדות השמירה במגדלים למיניהם בבסיס, אבל היה גם חדר משמר בכניסה לבסיס רפיח, לצידו היו 2 זחלמים, והיה כיתת כוננות שהמ"מ שהמחלקה שלו ביצעה את התורנות, היה המפקד של אותה כיתת כוננות. יום אחד אני נפצעתי והוציאו לי את הציפורן מהברואין ברגל. הפציעה הייתה כזו שלא יכולתי לנעול נעלי צבא, ונאלצתי ללכת עם נעל צבאית ברגל שמאל וסנדל עם גרב ותחבושת רצינית ברגל ימין. לרוע המזל, באותו יום היה ערב בסיסי עם הופעות של כל מיני גורמים. במסגרת הערב הבסיסי הזה כולם רצו להשתתף בו, ואני, לרוע מזלי, יצא לי להיות התורן. אילו זה היה ערב אחר, הייתי מבקש ממ"מ אחר שיחליף אותי, בלי להחליף את המחלקה, על מנת שאני לא אמלא תפקיד מ"מ כוננות בפעילות הזאת. אבל לא היה לי נעים לבקש מקצין אחר
שיעזוב את הערב הנפלא הזה, שכולנו חיכינו לו, והחלטתי שאני הולך לעשות תפקיד מ"מ כוננות. לערב הגדודי הזה הגיע גם הסמח"ט. הסמח"ט, יגאל משהו, אני לא זוכר את שמו, השם משפחתו, היינו ת"פ חטיבה 8. ובסיומו של הערב, כל רכב שהיה יוצא מהבסיס, או רכב שהיה צריך להגיע לבסיס, כיתת הכוננות עם שני הזחלמים, עם מ"מ הכוננות, היו מלווים אותם מבסיס רפיח עד לצומת רפיח, כאשר האזור הזה היה מוכה מחבלים גם בתקופה ההיא. אני מגיע ועושה מסדר כוננות, נגיע לי הסמח"ט שהוא זה שצריך להיות מלווה על ידי שני הזחלמים, והוא רואה את מ"מ הכוננות, הולך עם נעל צבאית ברגל שמאל וסנדל עם גרב ותחבושת גדולה ברגל ימין. אומר, מה זה? אמרתי, אני מצטער, אני לא יכול, זה, אומר, אתה לא יכול להיות מ"מ, כוננות. מה יקרה אם תצטרך להסתער? איך תסתער? לא, הוא עוצר, הוא מודיע למג"ד להחליף מיד את מ"מ הכוננות. נו, ואני עולה למשפט על העניין הזה. מפקד בסיס טירונים היה סגן אלוף ארבלי. ארבלי היה אדם קשוח. הרס"ר מכניס אותי, הרס"ר אז היה רס"ר בשם יוליוס, היה די מוכר בשריון. יוליוס מכניס אותי פנימה ואז אני עומד דום, ואז ארבלי אומר לי, כנס פנימה, שב פה. הוא אומר לי, תגיד לי, אתה חתיכת אידיוט. אם היית חייל פשוט, שעושה את המשימה למרות שהוא פצוע, הייתי אומר ג'בר. וואלה, אתה ג'בר. אבל אתה קצין. איך אתה מעיז להיות מ"מ כוננות כשאתה פצוע? אני לא שופט אותך, אני נוזף בך. אבל אני מודיע לך, בשום אופן אסור היה לך לעשות את הדבר הזה. וכך יצאתי בלי כנס ובלי שום דבר. עוד ברפיח הייתי מבקש לצאת כמ"מ מחליף, להיות בתעלת סואץ. להזכירכם, אני סיימתי את בה"ד 1 בינואר 70. הפסקת האש הייתה באוגוסט 70. בין לבין היה קו חם מאוד בתעלה, אנשים היו נפצעים, אנשים היו נהרגים, והיה צורך ברענון. וכך יחידות עורפיות היו נותנות תגבורים, ואני ביקשתי, ויצא לי מספר פעמים להחליף קצינים במסגרת פיקוד על מעוזים בתעלה. כל מי שהיה בתקופה הזו יודע שזו הייתה תקופה מאוד מאוד קשה. לפקד על מעוז זה אומר שאתה קודם כל, כשיש הפגזה, אתה כמפקד מעוז היחיד שנשאר בחוץ, וצריך לצפות שהמצרים לא חוצים את התעלה בחסות ההפגזה, ועוברים לצד שלך. מפקד המעוז נשאר בחוץ, כשהסוללה הממונה על האזור של המעוז, מתרגלת אש על כוחותינו. ואתה יושב בחוץ, והם יורים פגז ראשון במרחק מוסכם של כ-100-150 מטר, ואז אתה עושה את התיקונים. חבר'ה, זה פחד אימים לעמוד בחוץ, כשיורים עליך הסוללה שלך, כי מי יודע מי היורה. יכול לראות טוב, ויכול לראות גם פחות טוב. זה דבר אחד שאני זוכר, נוסף שאני זוכר. עניין נוסף שאני זוכר, היו תקיפות של פנטומים. הפנטום היה אז המטוס החזק ביותר, ואז היו מודיעים לנו להכין, על מנת שהפנטום יזהה את מיקומו ביחס למיקומו של המעוז, היינו צריכים להכין חץ של גוזניקים, חץ שבנוי מקופסאות מתכת, קופסאות שימורים שלתוכם יצקנו שק כוננות מצד אחד ודלק, ונאמר לנו שההתקפה למשל צריכה להיות בשעה 8:10,
ב8:09 היינו חייבים להדליק את הגוזניקים ולסמן חץ לכיוון הצד המצרי. וכך טייס הפנטום היה מסוגל לזהות שהוא לא יורה על המוצב שלך, אלא יורה וגם יודע פחות או יותר את הטווחים. עכשיו, גם בעסק הזה, כשפנטום היה פנטום אחד, לא אחד, כמה יורדים על המצרים ממול, נניח בעיר קנטרה, הייתי מפקד פזמון ג', זה היה מוצב המ"פ בקנטרה, אתה עומד בחוץ והפנטומים יורדים, אתה לא רואה אותם כי הם חשוכים, אתה לא יודע מאיזה כיוון הם מגיעים, כי אחד מגיע מימין ואחד מגיע משמאל, וכל אחד עושה את הטור שלו, והם מורידים פצצות, והרעש הוא רעש אימתני, פשוט רעש אימתני, וזה צמוד אליך, כי מה המרחק? התעלה הייתה באזורים שלי בין 120 ל-150 מטר רוחב, אז הטווח של הירי של של הפצצות של הפנטום, הייתה באזור של 200-250 מטר, ואתה חייב להיות בחוץ. אתה היחיד, כי את כל הקיפודים האחרים היו מורידים למטה. הלילות היו לילות עמוסי עבודה, כי התעלות קשר בין העמדות היו עשויות בנויות מארגזים, שקראנו להם ארגזי לסקוב, הם הומצאו על ידי תת-אלוף לסקוב. אבל הם הניחו ארגזים, אבל הם לא היו מלאי חול, כי הניחו אותם בחיפזון. ואז כל לילה היו צריכים למלות שקים. כל זוג, האחריות שלו הייתה למלות לפחות 60 שקי חול. אנחנו התבדחנו ואמרנו שאנחנו נקבל בסופו של דבר כנפי שק, בתור ממלאי שקים מכובדים. מילינו את השקים, הנחנו אותם בתוך הארגזי לסקוב על מנת ליצור מצב שבו אם יורים לכיוונים של התעלות קשר שבהם נענו, שלפחות יהיה איזשהו מיגון מסוים, כי לפני כן לא היה שום מיגון. אני זוכר לילות שבהם אנחנו היינו מותקפים על ידי המצרים וחוטפים פגזי ארטילריה. בעיקר אני זוכר את הירי של מרגמות 120 ו-160. מרגמת 160 הייתה יוצרת קונוס באדמה, בקוטר של כ2 מטר, בעומק שיכולה להיות 1 ו1.5 מטר עומק, ואתה לא היית יכול להתהלך בחצר של המוצב, של המעוז, כי הכל היה גומות אדירות. אז היינו צריכים לעבוד עם טוריות ועם עתי חפירה, על מנת ליישר את הקרקע. בקיצור, לא היה יום ולא היה לילה. בלילה הייתה כוננות מיידית. זה אומר שגם אם לא היית במשמרת והיית נכנס איך קראו לזה אז? נניח לתוך החדר שינה שלך, היית חייב ללכת לישון עם בגדים, עם מדים מלאים ונעליים. רק אחרי מסדר בוקר, לאחר כוננות עם שחר, היית יכול להוריד נעליים ולהתקלח. אני חושב שיכולת לראות באותם ימים מסדר של גרביים עומדות על חבל הכביסה, כי אחרי שאתה הולך כל כך הרבה זמן עם גרביים, הן גם מתחילות לקבל את הצורה של הרגל. היו חוויות בתוך המוצב. למשל, זוכר, קודם כל שיחות בין החבר'ה. גרנו יחד, חווינו יחד, סבלנו כי היו לנו צלפים קופים שישבו מולנו, ומעת לעת הם היו מצליחים לפגוע בחייל זה או אחר. כל פגיעה יכלה להיות פגיעה קטלנית. לצערי ספגנו גם אבדות, היו לנו גם פצועים שם. כיוון שהיה מוצב במ"פ, היה לנו אפילו רופא, תמיד היה רופא מילואימניק, ותצחקו, אבל אנחנו אהבנו בעיקר את הרופאים הגינקולוגיים. למה אהבנו את הרופאים הגינקולוגיים? בראש ובראשונה, משום בין החבר'ה רצה שמועה, שהרופאים הגינקולוגיים מאוד מומחים בעצירת שטפי דם.
ולנו עיקר הבעיות בפציעות היו בעיות של שטפי דם. אז רצינו שיבוא רופא גינקולוג. ברור לגמרי שאם היה מגיע רופא בהתמחויות כירורגיות, הוא היה לא פחות טוב. אבל מה היה היתרון של הגינקולוג? הוא גם אפשר היה לשמוע ממנו סיפורים. ולנו כחיילים היה מאוד מעניין לשמוע סיפורים על כל מיני אירועים שקורים סביב מחלקת נשים ויולדות, וזה גם היה חלק מתוספת החוויה. דברים נוספים שאני זוכר, היינו מקבלים עיתון יומי כעבור 3 או 4 ימים. היית ונניח מגיע ליום חמישי מקבל עיתון של יום ראשון ואומרים וואו הגיעו עיתונים חדשים בוא נקרא. לא הייתה לנו תקשורת עם הבית, עם הזה. איך היינו מתקשרים? לא היה לאף אחד פלאפון. איך היינו מתקשרים עם הבית? היה מושג שנקרא המוצב מקבל קו חיוג. מוצב מקבל שעה קו חיוג. אז אם יש לך מזל זה קורה לאורך היום. ואז אתה מתחיל לצלצל הביתה. אבל לא פעם קורה שאתה מקבל בין 2 ל-3 בלילה. אז מה, לא תתקשר הביתה? ההורים הרי היו מתים לשמוע אותך. ואני זוכר לילות שהייתי, אני יודע, 3-4 לקראת 3-4 עומד בתור, ומתקשר הביתה, ובבית, מאיר כמובן את הבית, אז מצד אחד הם יכלו לחשוש מי יודע מה איזו הודעה מגיעה להם, מצד שני, הם היו שומעים אותי, אז הייתה שמחה גדולה, וזה היה בהחלט חוויה מעניינת. אבל היו לזה גם כל מיני טראומות, שאני זוכר, כשהייתי יוצא נניח בסוף שבוע הביתה. אז קודם כל, בין המוצב, בין המעוז, לבין הגדוד, היית נוסע על זחלם, עם אפוד ועם קסדה, ואתה לא היית יכול לנסוע על הפרנג'י בגלל שאתה יוצא הביתה. היית חייב להיות מצויד מלא, כי לאורך כל הדרך היו יכולים לתקוף אותנו בארטילריה. ארטילריה, מרגמות. היית מגיע הביתה, ובגלל הרגישויות שלך לכל מצב של רעש, כי אל תשכחו, כל פעם שמישהו במעוז היה שומע יציאה של ארטילריה, היה צועק מיד, יציאה! כי לא כולם היו מסוגלים לשמוע, יש כאלה שנמצאים ליד, אני יודע מה, גנרטור שעובד, הוא לא שומע, יציאה על מנת שכולם ימצאו לעצמם את המחסה המתאים. אתה מגיע הביתה לחופשה, וככה כמו שאתה בחופשה, מישהו טורק דלת. יציאה! אתה צורח יציאה מתוך שינה, אתה לא מבין את עצמך, אתה לא יודע איפה אתה נמצא. ובבית זה נראה היה די מצחיק, שהתגובות האלה היו תגובות נמשכות. למשל, היה איתי, אני זוכר במעוז, היו איתי 2 חבר'ה מבית שאן. עכשיו, mind you, באותה תקופה גם בית שאן הייתה תחת קו חם, הייתה חוטפת מדי פעם מהצד הירדני. והיינו צוחקים עליהם שהם יוצאים מהאפוד והקסדה לא רק עד הגדוד שהיה במרחק של 20 קילומטר, 15-20 קילומטר מהתעלה, אלא הם צריכים לצאת עם הקסדה עד הבית, כי גם הם נכנסים לאזור מטווח בבית שאן, שהייתה אז מקום מטווח. תקופת התעלה הייתה בהחלט תקופה מהקשות ביותר שאנשים יכולים להעיד על עצמם, כי העבודה הייתה מאוד מאוד אינטנסיבית, והאחריות שלך כמפקד מעוז הייתה אחריות מאוד מאוד מורכבת, עם המון המון תקלות שהיית חייב להתמודד איתם ולפתור אותם. ואז אתה ממשיך ככה את החיים במעוז, עוד יום עובר ועוד יום עובר, ומתחילים לדבר על הפסקות אש. אני לא זוכר, אני לא יודע אם מישהו מכם זוכר, היה אז שר חוץ אמריקאי בשם רוג'רס. ורוג'רס עבד קשה להגיע להפסקת אש בין ישראל למצרים. ואכן בחודש אוגוסט 70, ביום מסוים מודיעים שהיום מחצות יש הפסקת אש. עד חצות, ככל שהתקרבנו לחצות, האש מהצד המצרי הלכה וגברה. גם אחרי חצות עוד היו
מספר אירועי ירי די בודדים. אבל לאורך הלילה פתאום היה שקט. ואני ככה מתקשה להאמין לסיטואציה, למצב החדש, שפתאום המצרים לא יורים. ואז אני בבוקר מקבל טלפון דחוף מהגדוד, שולחים לך אוטובוס עם כתבים זרים. אמרתי, מה זה שולחים אוטובוס? אוטובוס לא ממוגן, איך אתם שולחים? יש הפסקת אש. אמרתי, חבר'ה, אבל אי אפשר לדעת, הם יורים, ירו לי עד לפני כמה שעות. אומרים, זה ההוראה מהמטכ"ל. אתה מקבל את האוטובוס הזה אצלך, ואתה נותן להם לצלם איפה שהם רוצים. אמרתי, אבל איך? ירו בהם, מה אני עושה איתם? כמה אנשים? אומרים לי, זה 40 איש. אמרתי, יאללה, אני לא יודע מה אני עושה איתם. ואז אני מבין שאני בצרה, קודם כל שהאוטובוס לא ייכנס למוצב. אם הוא ייכנס למוצב, איך אני אסובב אוטובוס שם? אז הלכנו וסידרנו מקום חנייה לאוטובוס במרחק של איזה 70-80 מטר מהמוצב. אני בא ואני מסביר לחבר'ה שצריכים מאוד מאוד להיות זהירים, לא לעלות על הסוללה, כי המצרים צולפים וזה מסוכן. ואז היה שם איזה פקיד, איזה קצין מטעם דובר צה"ל, הוא אומר, תן להם לעשות מה שהם רוצים. אוקיי, הם נכנסים ואני משתגע. הם עולים על הסוללה, מה שאף חייל לא היה מעיז לעלות ולעמוד חשוף לגמרי על הסוללה. ואתה יודע, אתה ממש לא מבין איך זה יכול להיות, שככה אנשים מסתובבים לך במוצב שלך על הסוללה. עובר זמן, וגם אתה נרגע, ואתה רואה שבאמת לא קורה שום דבר. והם מסתובבים, והם מצלמים, ואז היה גם צלם של, נדמה לי של ידיעות אחרונות, בחור בשם יוסי רוט, ויוסי רוט צילם וצילם גם אותי, ויש לי כמה תמונות שקיבלתי אז מהמערכת עד היום. למחרת היום הופעתי כמו כוכב קולנוע בכל מהדורות העיתונים בארץ, וחלקם גם בחוץ לארץ, כמפקד מעוז שצולם על התעלה. נו. נראה את התמונות האלה בסוף הסרט. בכבוד, בכבוד. ובכן, נעבור הלאה, נדלג. התמחות חרמש במתקן 500 בצאלים. מה שלמעשה עשינו, חוץ מהאימונים הרגילים, אנחנו למעשה היינו מקבלים יחידות שלמות, יחידות שהיינו אמורים להעביר להם סדרת חרמש. וכך למעשה גם אני השתלמתי בכל תורת הפעולה של חרמש. על איזה כלים הייתם? אז היה על זחלמים. אז היה על זחלמים. אולי זחלדים אפילו, אבל לא הזלדות. לא היה הזלדות, הזלדות לא הגיעו עוד. אבל אז פתאום הגיעה הודעה חדשה. יש זלדות. יש זלדות, וחטיבה 7 מקבלת את הזלדות. וצריכים קצינים מוכשרים שעברו לגדוד 75 בחטיבה 7 על מנת להעביר קורס צמ"פ, צוות מחלקה פלוגה, לשתי פלוגות חדשות שקיבלו זלדות. הגעתי לחטיבה 7 לגדוד 75, המג"ד היה רון דוד, הסמג"ד היה חגי, אני לא זוכר את שם משפחתו, והמ"פ שלי היה בחור בשם שלמה בנטין, הוא היה מ"פ, ומתחילים אימון צמ"פ. במסגרת אימון צמ"פ אנחנו מתאמנים בתחילה בתוך הבסיס במחנה נתן, ומתארגנים לקראת אימון רציני שאמור להיות בתרגול פלוגה, לאימון פלוגה. אימון פלוגה זה אימון מאוד מורכב, ואחד הדברים שאתה רוצה לראות פה, אתה רוצה לראות קצב אש וירי, זה היה על רטוב, זה לא היה אימון יבש. ומי מקבל מספיק תחמושת? אין מספיק תחמושת. מה עושה סמ"פ טוב? סמ"פ טוב זוכר שבמתקן 500 היה אזור בונקר התחמושת,
ששם היו מגיעים כל אותם שרשרות של מקלעים שלא יראו בתרגילים של מתקן 500, אבל היו שם הרבה מאוד שרשרות שלא היו מלאות. ואז הסמ"פ לוקח נונון ועוד 2 חיילים, ונוסעים לעשות מה שנקרא איסוף תחמושת ממתקן 500. אספנו מלא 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 שרשרות, ובמשך שעות לאחר מכן שרשרנו לתוכם כדורים על מנת שיהיה לנו שרשרות מלאות, וכך הפלוגה שלי יצאה, הפלוגה של בנטין יצאה מצוידת כדווי, והיינו כמובן הפלוגה המצטיינת שעשינו את האימון פלוגה באורח פלא עם קצב אש בלתי רגיל. כל הזמן היה ירי, וכמובן שניצחנו את האויב. איפה עשיתם את זה ב-302? עשינו את זה ב-302. התנועה הייתה למעשה מאזור מחנה נתן עד אזור ביר הסלוג' קיבוץ רביבים בערך לכיוון הזה, לאורך הגבעות. שם היה אזורים ריקים, ושם ניתן היה לבצע ירי באזורים מסוימים. אני זוכר סתם קטע נחמד שקרה לי ביום מסוים. היה נדמה לי חילופי מח"טים, נדמה לי שאורי אור סיים תפקיד מח"ט בחטיבה 7 וג'קי אבן הפך להיות המח"ט. עשו ערב קצינים חטיבתי בתל השומר. כל הקצינים של החטיבה תודרכו להגיע למסיבה בתל השומר. אנחנו, הפלוגה שלנו הייתה בדיוק במה שנקרא אימוני שדה, והיינו באוהלים בביר הסלוג' שזה בין משאבי שדה לרביבים, על מנת להשאיר את הפלוגה ללא קצינים. נשאר קצין תורן, והחלטנו שמה שהם יעשו באותו לילה זה אימון נהיגה א' א', כאשר על כל נגמש יהיה מפקד ונהג, והם יבצעו אימון נהיגה עם אורות א' א', בעברית אינפרה אדום. למחרת אני חוזר, ואני הייתי המפקד האחראי, כיוון ששלמה בנטין היה צריך להיות באיזשהו עניין בבית ספר בגייס, בבית ספר לשריון, ובערך ב-10-11 מגיעים לי 3 אנשי משטרה. אומרים לי מי המפקד, שואלים מי המפקד ומביאים אותם אליי. אומרים לי, אתה המפקד האחראי? אני אומר לו, כן. אתה מבין שאתם גרמתם נזק? אני אומר לו, איזה נזק? אומר לי, אתם שברתם 5 עמודי טלפון, ניתקתם את קיבוץ רביבים מהטלפון. אמרתי, איך זה יכול להיות? הוא אומר לי, בוא תראה. אני הולך ואני רואה את הקוליס של הנגמשים, צמודים לאחד מעמודי הטלפון. הנגמש עשה סיבוב, ונגמש כשהוא עושה סיבוב, הוא עושה סיבוב כשזחל אחד עומד וזחל אחד נוסע יותר מהר, והישבן של הנגמש נתן מכה לעמוד טלפון וגמר אותו, שבר אותו. עכשיו הוא לא רק שבר אותו, הוא משך 2 עמודי טלפון משני הצדדים, כך ש5 עמודי טלפון יצאו מכלל פעולה והתכופפו. אני אומר לו, תשמע, אני לא שמעתי על זה מאף אחד מהפלוגה. לא הייתי כאן אתמול בלילה, אבל לא שמעתי. ואז אני שואל בקשר, האם יש מישהו שקרה לו אירוע כזה? ואני עובר אחד, וכולם אומרים לי, לא קרה לי. הצעתי להם, אמרתי, תראה, זה ברור לי שזה קרה מהפלוגה שלנו, אבל אין לי מושג מי עשה את זה. מה שאני מציע, עוד שעה הם מגיעים לארוחת צהריים, כל הכלים יהיו פה, בוא נעבור כלי, ונראה אם יש איזשהם סימנים, לפחות גירות של צבע או משהו כזה, מאחד הכלים. ואכן מצאנו שבאחד הנגמשים יש איזשהו טיפה גירות של צבע, והוא זה שכנראה פגע בזה. כמובן שלא התעקם שום דבר בנגמש, אבל את העמוד חשמל הוא העיף. ואז ממלאים דוח, והכל נגמר בזה שממלאים דוח, ולכאורה
זו בעיה בין משרד הביטחון לבין משרד הדואר. אז לא היה משרד תקשורת, היה משרד הדואר. רוצה הגורל, ואני הבנתי שמסרתי עדות, פתרתי את הבעיה, אני גם לא הייתי באירוע, לא עשיתי את האירוע, לא כלום, ונחלצתי מהעניין. עובר פרק זמן ואני משתחרר מהצבא. אני משתחרר מהצבא ואני מגיע לאוניברסיטה. יום אחד, ממשטרת נתניה, מרימים טלפון לאמי במושב חיבת ציון, ואומרים שמחפשים את הבן שלי כי הוא עבריין נמלט. היא אומרת, על מה עבריין נמלט? הוא שבר 5 עמודי טלפון בנגב. איך הוא שבר 5 עמודי טלפון? הוא סטודנט באוניברסיטה, מה יכול להיות? אומרים לה, יש לו רישיון? היא אומרת, כן. אז הוא שבר עם המשאית שלו. אין לו משאית, הוא לא זה. איפה את אומרת שהוא נמצא? הוא נמצא ברמת אביב, הוא סטודנט באוניברסיטה, הוא גר במעונות. טוב, משטרת נתניה מעבירה את הבעיה למשטרת רמת גן. משטרת רמת גן מגיעה, ואז באוניברסיטה, אני עבדתי בתור סייר ביטחון במחלקת ביטחון של האוניברסיטה, הייתי חייב להתפרנס ממשהו. אז קיבלתי עבודה שם ועבדתי שם. במקרה הייתי במשרד, מגיעים אנשי משטרה. אומרים, אנחנו צריכים את העזרה שלכם. פונים לממונה על הביטחון. אנחנו מחפשים סטודנט בשם רוני לרנר. אז הממונה מצביע אומר, הנה זהו. הוא בא ישר, שם לי אזיקים על הידיים. אומרים לי, אתה עבריין נמלט. אמרתי, על מה עבריין נמלט? עכשיו, אמי לא סיפרה לי בכלל על האינסידנט שהיה להם במשטרה. אני בכלל לא ידעתי שמישהו מחפש אותי. אומרים לי, אתה עבריין נמלט, שברת עמודי טלפון בנגב. אמרתי להם, חבר'ה, תשמעו, אני מוכן לברר כל דבר איתכם, רק דבר אחד אני מבקש. אני אגיע לכל מקום שאתם רוצים. אני מוכן שקצין הביטחון של האוניברסיטה יאשר את זה, אבל אני לא יוצא מהחדר הזה עם אזיקים על הידיים. כי אם אני יוצא עם אזיקים על הידיים באוניברסיטה, ואני דמות די מוכרת פה, כי אני מסתובב הרבה באוניברסיטה, אני לא אצליח להיפטר מהתדמית השלילית שתדבק לי. הם הסכימו, הורידו לי את הזה, ואני נסעתי איתם למשטרת רמת גן. איך שאני מגיע למשטרת רמת גן, ישר מכניסים אותי למעצר. אני אומר, חבר'ה, למה מעצר? בואו נדבר, נברר. בקיצור, זומנתי לפגישה עם אחד מהקצינים שם, הסברתי לו את הסיפור, הוא כמובן האשים אותי, הסברתי לו את האירוע, שוחררתי ובזה נגמר העניין. אז הנה גם בגדוד 75 יצא לי מה שנקרא צימוק על הכיפק. בגמר גדוד 75, בגמר אימון הצמ"פ, יצאנו לתעסוקה מבצעית. את התעסוקה המבצעית עזבנו את חטיבה 7, ועם כל הפלוגה אני עברתי לחטיבה 401, לגדוד 46, שלמה בנטין בינתיים עזב את הצבא, ואני הפכתי להיות למפקד הפלוגה, כך שהייתי מ"פ בסדיר, ואני בגדוד 46, אנחנו מתאמנים לקראת תעסוקה. מי היה המג"ד? המג"ד היה גדעון אבידור, הסמג"ד היה חגי רגב, המח"ט היה דוביק תמרי, הסמח"ט היה משולם רטס. היו עוד גדודים כמובן, אבל אני אגב בגדוד שלי, מרבית המ"פים שהיו איתי, בתקופה שבה אני תפקדתי כמ"פ וזה היה בשנת 71, כן, 71, הם נהרגו במלחמת יום כיפור. שמות מוכרים, אני יודע מה, סגן אלוף יואב רום, הוא היה כבר מג"ד, יש בחור שהיה סמ"ך מ"פ ג' כשאני הייתי מ"פ שם, נמרוד גאון. נמרוד גאון היה סמ"ך מ"פ, בחור יצירתי ומוכשר. שלמה ארצי כתב עליו שיר, לא כתב עליו שיר, הלחין שיר שנמרוד כתב, והיו עוד, שכחתי, היו גדעון, שני אחים ששניהם היו קצינים ושניהם נהרגו במלחמה. ויילר. גדעון ויילר, גם היה איתי בגדוד.
קיצור, זה גדוד שספג עבודות קשות מאוד ברמה של הקצונה, הבכירה והזוטרה, וזה היה גדוד קרבי בהחלט. בקיצור, אנחנו מקבלים את הקו. להזכירכם, זה כבר היה קו שלא היה מוגדר כקו חם. ואז כפלוגת חרמש, אנחנו קיבלנו את הקו, לכל מי שלא מכיר, מאזור הכפר, שזה היה המוצב האחד שמצפון למוצב המזח. היה לי את הכפר, את המזח, את רס מסלה ורס סודר. מפקדת הפלוגה ישבה ברס סודר. אני הייתי ראש העיר. מה זה נקרא? תמיד מ"פ השריון היה ראש העיר. ראש העיר היה ממונה על יחידות נוספות שהיו שם. אז היו ברס סודר באותם ימים, היום כבר אפשר לדבר, הייתה שם יחידה של אמן, יחידת ההזנה של אמן, הייתה יחידה של חיל הים, גם כן תצפיות ושליטה על אזור ים סוף, מול רס סודר ובכלל באזור ים סוף. היה בסיס של חיל האוויר במרחק מאחורינו, שהייתה יחידת ההוקים, והייתה פלוגת השריון, שהם מה שנקרא התעסקו בכל המנהלות שיוצאות, שקשורות בעיר, כך שזה היה הכינוי ראש העיר. אז ברזומה שלי אני יכול להגיד שהייתי ראש עיר עוד בילדותי. בקיצור, השליטה הייתה באמצעות סיורים, ואנחנו נענו למעשה מאזור הכפר, המזח, רס מסלה, ומדרום לרס סודר נענו עד אזור ארנדל. ארנדל זה היה מרחק של כמה עשרות קילומטר מדרום לרס סודר, בכיוון לאברודס, והיו שם מעיינות מים חמים. והיה ממש כיף לבוא ולהתפשט שם ולהתרחץ במקום. כמובן שהיינו לבדנו שם. רס סודר היו גם בנות וגם בנים, כי המודיעין היה עם בנות, חיל הים היו עם בנות, ואנחנו השריונרים היינו בנים. התקופה הייתה תקופה רגועה לחלוטין, לא היה לנו שום אירועים שאפשר למנות אותם כיוצאי דופן, ולמעשה אחרי הקו הזה אני השתחררתי מהשירות הסדיר. לאחר שהייתי מ"פ כחצי שנה בסדיר, והשתחררתי והגעתי לאוניברסיטת תל אביב, כשהייתי באיחור של בערך חודש מתחילת הלימודים, ורציתי להתחיל ללמוד ראיית חשבון וכלכלה. למה ראיית חשבון? בחיים לא שמעתי בחיבת ציון על המקצוע הזה. ידעתי שיש מנהל חשבונות, אבל לא ידעתי מה זה ראיית חשבון. כשהייתי במתקן, איך קוראים לזה, בגדוד 75, במסגרת האימוני חטיבות שהיו במתקן 500, היו לוקחים מ"פים וקצינים בכירים להיות חונכים של חטיבות מתאמנות. יצא הגורל שביליתי שבוע עם אחד שהיה מ"פ, נדמה לי ששמו ניסים רביה, הוא היה מ"פ והוא היה רואה חשבון. ובמהלך השהות המשותפת שלנו, הבנתי שיש מקצוע כזה שנקרא רואה חשבון. הבנתי גם יותר מזה שהמקצוע הזה באותם ימים היה מקצוע מאוד מבוקש, כלומר משלמים טוב. ואמרתי וואלה, אני רוצה להיות רואה חשבון. אבל בשביל להיות רואה חשבון, בשביל להתקבל ללימודי חשבונאות, היית חייב להיות בעל ניסיון בהנהלת חשבונות, בעל תעודת סוג, שנקרא סוג ד', שזה סוג הגבוה של הנהלת חשבונות, או לעשות בחינות כניסה לפני תחילת שנת הלימודים לאוניברסיטה. עכשיו לא היה לי שום מושג בהנהלת חשבונות, לא הכרתי בכלל את הנושא, ואני רוצה להתקבל לחוג לחשבונאות. לבשתי מדים, הייתי כבר סגן, כנפי צניחה, ילד טוב,
בא לראש החוג, היה פרופסור זאב נוימן, ואני אומר לו, אני רוצה להתקבל. הוא אומר לי, אבל אתה יודע שיש תנאי קבלה לחוג. אמרתי לו, אני במהלך הסמסטר הראשון, אני אלמד ואני אבחן ואגיע לסוג ד' בהנהלת חשבונות. אומר לי, אם מורה החוג יסכים לקבל אותך, אהלן וסהלן. אני בא לאהרון פס, רואה חשבון אהרון פס, מורה החוג שנה א', לבוש עם כל הדקורציה, הוא לא יכול היה להגיד לי לא, אבל הוא אמר לי, תשמע, כל כך הרבה נכשלים אצלי בשנה א', אז גם אתה תיכשל. לקחתי את זה קשה, קניתי חומרים, ותאמין לי, ישבתי לילות שלמים, ולמדתי את המקצוע הזה לבד. כעבור זמן קצר הלכתי להיבחן במשרד העבודה, לסוג ג' בהנהלת חשבונות, שזה הסוג הלא גבוה ביותר. עברתי את זה בהצלחה, להפתעתי, זה עדיין בתחום הסמסטר. ואז אני רוצה להירשם לסוג ד' בהנהלת חשבונות, אומרים לי בין ג' לד' אתה צריך שנה עבודה, שנה ניסיון. איך מתגברים על העניין? באותה תקופה הייתה לי בת זוג חברה, שהדוד שלה היה מנהל כוח אדם של המשביר המרכזי. חביבי, קראו לו אורי. אורי, אתה פותר לי את הפינה הזאת. נתן לי אישור שלפני הצבא עבדתי שנה שלמה בתור הנהלת חשבונות במשביר המרכזי, אישרו לי להירשם לבחינת סוג ד'. ניגשתי כעבור חודש לבחינת סוג ד', ולשמחתי, יום לפני שהייתי אמור להיבחן בחינת סמסטר, קיבלתי את האישור שעברתי גם את סוג ד'. הצגתי את זה ונתנו לי אישור להיכנס. אגב, שכחתי להגיד, פס אמר לי מראש, אמר לי, אתה רוצה לנסות לעשות את הבלתי אפשרי? אני נותן לך ללמוד סמסטר ראשון. אתה לא תהיה רשאי להיבחן לסמסטר ראשון, אם לא תציג אישור שיש לך אישור לתעודת סוג ד'. אז הבאתי את זה, וסיימתי בהצלחה. בקיצור, התחלתי לעבוד. טוב, הלימודים באוניברסיטה התגלגלו בצורה רגילה, אבל הייתי צריך להתפרנס, כי אני הגעתי בבית שלא היה בו יכולת כלכלית, ובאותה תקופה גם הוריי עברו איזשהו משבר תעסוקתי. הייתה להם מאפייה קטנה במושב חיבת ציון, והלחם ברובו היה לחם עם מחיר נקוב, שלא כיסה את העלויות, והפער בין העלות לבין מחיר המחירה כוסה על ידי סובסידיה ששולמה על ידי משרד המסחר והתעשייה. הבעיה הייתה שבאותה תקופה של סוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, קמו מאפיות עם יכולת ביצוע מאוד מאוד גדולה של עשרות אלפי כיכרות לחם ביום, כמו אנג'ל בירושלים, ברמן בירושלים, ועוד כל מיני מאפיות גדולות. באזור שלנו היה כמה מאפייה גדולה בקיבוץ משמר השרון, והעלויות הקבועות פר יחידת לחם הפכה להיות אצלם מאוד זניחה, והתוצאה הייתה שהסובסידיה שולמה על פי המאפיות הממוכנות הגדולות. המאפיות הקטנות התחילו להפסיד כספים ולא היה להם זכות קיום. להוריי לא הייתה יכולת להמשיך לתפעל את המאפייה, מצבם היה קשה. הם מכרו את זכויות האפייה לקיבוץ משמר השרון, ובמעט כסף הם קנו ציוד לקונדיטוריה. עכשיו דמיינו לעצמכם קונדיטוריה בכפר חיבת ציון, לא בדיוק המפעל הכי משגשג. האמת היא שהם רכשו לעצמם שם כל כך טוב שזה הצליח, אבל זה לקח כמה שנים עד זה התחיל לשגשג. כשאני למדתי באותה תקופה היו לי גם שתי אחיות שלמדו באוניברסיטה, ונוצר מצב שאני אמרתי אני לא אקח כסף מהוריי, אז ממה אני אתפרנס? הגעתי עם 900 לירות שקיבלתי מהצבא לבנק דיסקונט. המנהל אדון בורוכוב
אדון בורוכוב אומר לי, ואיך תסתדר? סניף האוניברסיטה. סניף האוניברסיטה, בנק דיסקונט סניף האוניברסיטה, הוא היה אדם קשוח. אני אומר לו, איך תסתדר? אמרתי לו, אני מתכוון למצוא עבודה, ואולי תהיה לי בעיה, אני צריך קצת אוברדרפט. אומר לי, בוא תחתים את ההורים שלך שיהיו ערבים. אמרתי, ההורים שלי לא יכולים להיות ערבים כי אין להם. אני לא רוצה לרמות אותך, ואני לא רוצה לבייש אותם. הוא אומר לי, אתה יודע מה? אני מסתכל עליך, אתה נראה לי בחור בסדר. תתחיל. וככה התחלתי. עם ה-900 לירות שילמתי את ה-550 לירות הראשונות לאוניברסיטה, ואת ה-70 לירות עבור המעונות, כי קיבלתי לגור במעונות, ואני מתחיל את הלימודים. אני מתחיל את הלימודים, מוצא עבודה. איפה מוצא? הולך מתחנן אצל כולם. ראש מדור ביטחון ושירותים מצא לי עבודה. היו 3 בניינים של בנייני מדעי הטבע, פיזיקה, מתמטיקה, והיה גם בניין מחשבים. עוד לא היה בניין מדעי החיים. והיו כל מיני חוקרים שהיו עובדים, ומשאירים מכשירי חשמל תקועים בשקע, שגרמו, באחד המקרים גרם לשריפה. מדור שירותים החליט שלוקחים סטודנט לעבודה סטודנטיאלית, הולך בלילה בכל החדרים, בכל הבניינים הללו, ואם יש שטקרים שנשארו תקועים, מוציא שטקרים. כלומר, רכשתי עבודה בתור מוציא שטקרים במדעי הטבע. היו לי מפתחות מאסטר קי, ואיתם הייתי הולך בין כל החדרים. העבודה הייתה עבודה קבלנית לפי שעות, שקיבלתי תמורה של 3 שעות. יום אחד הגיע הממונה על הביטחון ושירותים לביקורת, ורואה אותי במהלך של העבודה. התחיל לראיין אותי. היית קצין? מה, ברצינות? היית מ"פ? תשמע, יש לנו בעיה. התחילו להגיע כל מיני מכתבי נפץ וחבילות נפץ בדואר. והדואר שלנו מגיע כולו לספרייה המרכזית. ואנחנו מקבלים משהו בסדר גודל של בין 4 ל6 שקי דואר כל יום. ומישהו חייב לפתוח את הדואר הזה, לוודא שאין מטעני נפץ. אני מוכן לקבל אותך בנוסף לעבודה הזאת, גם בתור סייר ביטחון. שאלתי כמה שעות קבלניות, אמר לי 8 שעות נוספות. אמרתי על הכיפק. כבר היה לי עבודה 3 שעות קבלניות בתור מוציא שטקרים, ועוד 8 שעות בתור בודק סייר ביטחון. סייר ביטחון גם היה אחראי על אלה שישבו בכניסות לבניינים ובדקו בתיקים. בקיצור, היו לי כבר 2 ג'ובים, והיה לי ביפר, שאם הייתי הולך נניח לשיעור באמצע העבודה, אז יכלו לקרוא לי. אבל הכל היה מסודר, הכל היה בסדר. ואז התפרסם גם עוד עבודה. התפרסם שמחפשים רכז מילואים באגודת הסטודנטים. אמרתי, וואלה, על הכיפק, אני הולך גם על זה. בקיצור, היה לי 8 שעות סטודנטיאליות בתור סייר, עוד 3 שעות בתור מוציא שטקרים, 3 פעמים בשבוע הייתי מקבל סטודנטים כרכז מילואים באוניברסיטה בבית הסטודנט, והייתי סטודנט ל2 מקצועות יחסית קשים, כלכלה וחשבונאות, 28 שעות שבועיות פרונטליות, חוץ מתרגילי בית וכל הדברים האלה, לך תסתדר. עברו איזה 1.5 שנה שככה נהניתי מכל הטוב הזה, ואז יום אחד אני מוזמן למנכ"ל האוניברסיטה. הוא אומר לי, יש לי פה משהו לא ברור. אתה קיבלת משני תקציבים שונים, וקיבלת סכומים שהם לא סבירים מבחינת התפקוד. תסביר לי, כמה שעות שבועיות יש לך? אני אומר לו 28, בלימודים. 28 שעות. בוא נעשה חשבון, נחלק את זה מניח ל5 ימי לימודים. יש לך סדר גודל של 6 שעות ביום. עכשיו אתה מקבל עוד 8 שעות עבודה בתור סייר ביטחון, ועוד 3 בתור מוציא שטקרים, זה עוד 11. אתה כבר מגיע ל17 שעות שעבורם אתה מקבל שכר.
שעבורם אתה עסוק, חוץ מהעניין של אגודת הסטודנטים. בוא תפסיק לחרטט, לא רוצה לשמוע תירוצים, תגיד לי על מה אתה מוותר. נאלצתי בכאב לב לוותר על תפקיד מוציא השטקרים של האוניברסיטה. זהו, התחלתי לעסוק בעניינים המהותיים. וכך, לאורך הלימודים גם היו לי תקופות ארוכות של תעסוקות. הייתי יוצא לתעסוקות מבצעיות כמ"פ מילואים. ואני זוכר תעסוקה מאוד פרובלמטית, לא מבחינת החומרה המבצעית שלה, אלא דווקא מבחינת התפקוד. היינו בעמק הירדן. תפסנו קו ממוצב גדי על קצה רמת הגולן, דרך מהחמם הזה, אלחמה, דרך אלחמה, לאורך הקיבוצים עד קיבוץ גשר, פחות או יותר. ובקיצור, הימים היו ימי חורף, והתחילו ימים חורפיים בצורה בלתי רגילה. ואנחנו מוצאים את עצמנו במצב שהירדן עולה על גדותיו, וסוחף, פוגע בתחילה בגדר הביטחון, זה גדר חשמלית, ואנחנו מקבלים התראות בלי סוף, ואנחנו מבינים שאין שום משמעות לגדר הביטחון, אבל לך תדע אם הם לא מנסים לחדור באותה תקופה. על מנת למנוע מזה, התחלנו לעשות את הסיורים בתחילה, מסלול הפטרולים, לאחר מכן עלינו קו, התרחקנו קצת מהמסלול, כי הכל היה שטוף בירדן. בקיצור, היה עניין לאתגר, כי גם המוקשים התחילו להיסחף באזור הזה, זה הפך להיות מסוכן, כך זו הייתה תעסוקה שעסקה גם בפינוי מוקשים, גם בסיורים, גם בהכשרת התוואי שהשיטפונות גרמו לו, ובסך הכל ישבנו מול מנחמיה, נדמה לי שקראו לזה הרב נהריים, נהריים, בלי הרם, נהריים, היה שם רוטנברג, שם הקים את התחנה, שם באזור ההוא, וואלה, היה נחמד. וככה אנחנו מתקרבים לאוקטובר 73, ואנחנו למעשה סטודנט רגיל, חודש אוקטובר, 6 לאוקטובר עוד לא התחלנו את הלימודים, זה תקופת חופשה, אני מוצא את עצמי בתקופת יום כיפור, נמצא במקום בבית אצל הוריי, משפחה דתית, הולכים לבית כנסת, ובחיבת ציון היה שקט. לא שמענו שום דבר, לא שמעתי על התראות, על איזשהם בעיות, על איזשהם עניינים. רק לקראת סוף התפילה, משהו באזור 1-2, התחילו אנשים להיעלם. כל מיני אנשים מקבלים הודעות שהם נדרשים לצבא ומתחילים להיות מגויסים. ואני לא מקבל התראה, אני מדבר עם קצינים שהם היו איתי מגבעת חיים אחד, אני שואל אותו מה קורה, הוא אומר לי, תשמע, אני שומע שמגייסים, אני את הסיסמה שלנו עוד לא שמעתי, באיזשהו שלב התחילו להקריא את כל הסיסמאות, והבנתי שאנחנו חייבים לזוז. מאחר ובאותה תקופה היה לי קטנוע, עליתי על הקטנוע ונסעתי, לקחתי את המדים ואת כל הדברים הרלוונטיים, תרמיל, ונסעתי למעונות הסטודנטים. ממעונות הסטודנטים הייתי צריך למצוא דרך להגיע לימ"ח שלי. הימ"ח שלי היה ליד באר טוביה, במקום שנקרא בית דרס, די קרוב לגייס. הגענו בשעת ערב לבית דרס, רוצים להצטוות, להתחייל וזה, מתחיילים, הכל בסדר, אבל אין כלים, אין נגמשים. מסתבר שכיוון שהייתי משוייך לחטיבה 460, והנגמשים שלנו היו ת"פ החטיבה בימ"ח,
הגענו לבית דרס, אנחנו כולנו לא יודעים בכלל מה קורה, בקושי שומעים משהו מהחדשות. דמיינו לעצמכם תקופה שבה בקושי היו לאנשים טרנזיסטורים, אז מדי פעם שמענו את החדשות, אבל גם בחדשות לא יכולת להבין שום דבר. הבנו שפרצה מלחמה, ואז אנחנו מוצאים את עצמנו במצב של מעשה, אין כלים בימ"ח. אתה מצטייד, ציוד אישי, קיטבק וכל השאר, אבל אין כלים בימ"ח. חטיבה 460 הועברה לסיני ביום שישי, כשאנחנו גויסנו למעשה במוצאי שבת, והם לקחו את הכלים מהימ"ח, כיוון שהכלים שלהם היו בסדנה. אנחנו היינו אמורים לחכות שהכלים יצאו מתיקון בסדנה, ולקחת כלי ולהתחיל לעבוד איתו. אנחנו מקבלים כלים, מה שנקרא, כמו שהחבר'ה היו אומרים, בן זונות. אתה מקבל כלים שהם ערומים, בלי מקבעים למקלעים, בלי קנות למקלעים, בלי מנסאים לארגזי תחמושת, ולך תתחיל לארגן את כל הדברים האלה. בקיצור, אנחנו למעשה הפכנו להיות לכוח פלוגתי עם 11 כלים שמסוגל לנוע לכיוון סיני רק ביום שני. זאת אומרת, חיכינו למעשה עד שני בבוקר פחות או יותר, עד שקיבלנו את ה-11 כלים שלנו, הלתרנו בצורה זו או אחרת כלים מקבעים וקנות וכל הדברים האלה, אבל לא בצורה שלמה, ודחוף דחוף דחוף לסיני. יש מובילים, אין מובילים. וגם לא רצו להביא לשם מובילים, כי כל הכבישים היו סתומים במסעיות של מנהלות, תקיעות, מערבים של הקומנדו המצרי היו על הכביש הצפוני, ואנחנו נוסעים מבית דרס, דרך עזה, דרך אל עריש, נוסעים הלאה עד לכיוון אזור בלוזה. זחלמים. נגמשים. הם 113 זלדות? הם 113, פאר היצירה. עכשיו, מה היה טוב בנגמשים? הנגמשים הם כלים עם אווירות מאוד גבוהה. בשונה מהזחלמים שהם נוהגים כמעט כמו אוטו. הנגמשים יש להם אווירות גבוהה. עכשיו, בכל המקומות שבהם היו פקקי תנועה וצרות והכבישים היו סתומים ואי אפשר היה לזוז קדימה, אנחנו פשוט היינו יורדים מהכביש, עולים על החוליות, עוקפים ומתקדמים הלאה. הגענו, בשני בערב הגענו לאזור בלוזה. מפקדת האזור הצפוני הייתה בבלוזה, אנחנו נכנסים לחמ"ל, לשאול איפה 460? אומרים לנו, אתם פה הגעתם? 460 בכלל נמצאים בגזרה המרכזית, תישארו פה. לאן אנחנו מצטוותים? חכו, אנחנו נודיע לכם, בינתיים תלכו כמה קילומטר על כביש הרוחב, דרומה, תיכנסו לקטיה או לחצב ותשבו שם. התמקמנו בקטיה, היה שם כבר בית חולים שדה שקלט פצועים, בלי סוף פצועים, כל הזמן הגיעו פצועים וחללים, ואתה מבין שאתה נכנס לאווירה, אבל אנחנו היינו מתים. הגדוד שישב שם, זה היה נדמה לי גדוד 9. גדוד 9 ישב שם, והם יצאו בשבת בצהריים, יצאו ונעלמו להם. אני הגעתי את המיטה הראשונה שמצאתי, אמרו לנו, יש הזדמנות לנוח, לא ישנו למעשה משבת, כמעט ולא ישנו, השכבתי על המיטה, ישנתי, חושך, למחרת בבוקר אני קם מהר, אמרתי בוא נראה מה קורה כאן, כי היה שם, ראית שהמקום הזה נעזב בחטף בשבת, לא בדיוק סידרו את הדברים, התחלתי לאסוף את הדברים, ואז אני רואה שאני ישנתי על המיטה של בחור וקצין בשם ליאור יונתן, ואני רואה שיש שם מכתבים מאבא שלו, נתן יונתן. אני ידעתי מי זה נתן יונתן כבר באותם ימים, אבל אמרתי לפחות אני אעשה סדר, ארזתי את כל הדברים שלו בתוך הקיטבג, לא ידעתי מה מצבו,
יחזור לכאן, ייקח את הקיטבג. לא רציתי לקחת את הקיטבג איתי, כי לא ידעתי א' לאן אני הולך, וב' הייתי בטוח שהוא יחזור לכאן. מה שלא ידעתי, שבאותו רגע הוא כבר לא היה בין החיים. הוא נהרג בשבת, במהלך הריצה לכיוון התעלה, הטנק שלו נפגע והוא נהרג באותה תקופה. סחבתי את זה, חשבתי באיזשהו שלב לספר על זה לנתן יונתן, להגיע אליו, אבל אמרתי אני לא רוצה לצייר אותו, כי אני לא יודע אם הוא קיבל את הקיטבג, לא קיבל את הקיטבג של הדברים. והבלגן היה כל כך גדול אחרי מלחמת יום כיפור, שהחלטתי שאני לא אגיע אליו לשם. הגענו לקרטיה למחרת בבוקר, מקבלים הוראה ממפקדת האוגדה הצפונית, היה שם ששון היה מפקד שם, אומרים לנו אתם צריכים לתת את הנגמשים שלכם לכוח צנחנים, כי הם חייבים לצאת לאיזה שעה, לפרוץ את הדרך למוצב בודפסט. אנחנו שומעים שעה, אומרים אוקיי תשמע, יש צורך מבצעי, צנחנים, יש להם מיומנויות מסוימות, רק לפרוץ את הדרך ולחזור, תקבלו את הנגמשים חזרה. אתה קיבלת את הנגמשים שלך חזרה? גם אנחנו לא. פתאום ישבנו, מצאנו את עצמנו ככוח רגלי, לא עושה כלום. מהר מאוד אמרו, יש בעיה, חשיבה, מוצב הפיקוד של פיקוד דרום, עומד להיות מותקף על ידי כוח קומנדו. צריך תגבור של אנשי חיר. בואו מהר מאוד מעלים אותנו על אוטובוסים ומסעיות, להגיע חשיבה. יושבים חשיבה, מצוותים שם בהגנה היקפית על המוצב הפיקודי, ונמצאים שם כמה ימים בתפקידים שהם בנאליים לגמרי, תפקידי שמירה, שום כוח מצרי לא תקף אותנו, הייתה עלינו פעם אחת אולי תקיפה לא ממשית עלינו של איזה מטוס מצרי שמיד הופל, ופתאום מקבלים הודעה, יש שם סגן אלוף חסדאי, יעקב חסדאי, הוא מקים צוות חסדאי, כוח חסדאי, כי חייבים, יש בעיה קשה מאוד לטנקיסטים, אין להם אנשי חיר סביבם, ובגלל שאין להם אנשי חיר סביבם, הם חוטפים סגרים בלי סוף, חייבים לעבות את כוח החיר, אדון חסדאי מרכז סביבו את הכוח שלנו, ועוד כל מיני גופים שונים שהיו, חלק מבעד אחד, חלק מאיגוד קצינים שאיגדו אותם, שלא היה להם כל מיני כוחות, לא היה להם יחידות שהם היו מצוותים אליהם. זה היה מין מצב שבו אנשים הסתובבו בר בשטח ואספו אותם, וכך אספו אותנו, העלו אותנו על יסעורים והטיסו אותנו לפאיד. עברנו את התעלה במסוקים. למעשה אתה מדבר עכשיו כבר על אחרי הצליחה, סביבות 14-15 לחודש, עם 15-16, אם אתה מדבר על פאיד. אנחנו מדברים על פאיד, אני חושב שזה היה 17-18 אולי. יכול להיות. כלומר, כל אותו זמן למעשה לא נלחמתם? כל אותו זמן אנחנו למעשה עסקנו בכל מיני תפקידי הבטחה, שמירה ולוגיסטיקה. אבל לא היה לנו שום פעילות קרבית אמיתית. ואתם במסגרת הפלוגה? עד שהצטרפתם לכוח של חסדאי. כן. אתם במסגרת פלוגתית. נכון. לא של גדוד. לא. תבין, מאותו רגע שהגענו לאוגדה הצפונית, אמרו לנו אל תיסעו ל-460, צריכים אתכם פה, הם מסודרים כבר. כל אחד חטף יחידות בהתאם לכוח שהיה לו באותו רגע. וכיוון שבאנו ושאלנו, אם היינו נוסעים דרומה, לא ידענו איפה 460, גם לא היה לנו שום, איך קראו לזה, סדיני קשר, איך קראו לזה? תקשים. מה? תקשים. לא, זה קודים של הקשר. הקש. הקש, יכול להיות. הוראות קשר. לא היה לנו הוראות קשר, לא היה לנו שום דבר שיכול היה לחבר בינינו לבין
460, ורצינו להגיע למפקדה הראשונה בבלוזה, שמשם נקבל הכוונה, ואז הגענו, אמרו, הלאה חבר'ה, סופקתם. בקיצור, מיום חשיבה לפעיד, ואנחנו במסגרת של כוח חסדאי. כוח חסדאי הגיע לפעיד, איך מתנאים? משאיות ואוטובוסים. מהרגע הזה אנחנו על משאיות ואוטובוסים, אין נגמשים, אין שום דבר מעבר לזה, ויש משימה. יש תותחנים שנשארו על ג'בל ג'ניפה. ג'בל ג'ניפה נמצא דרומית לאגם המר הגדול. יש שם את שני האגמים, אתם חייבים ללכת ולנסות לטהר את האזור של מתחם. היה שם מתחם של תותחי נ"מ, שהיו עדיין שם מצרים, לא בכמויות גדולות, מצרים שכבר הבינו שאנחנו חדרנו לצד המערבי, חלק גדול מהם ברחו, חלק ברחו ועברו לארמיה השלישית במזרח התעלה, חלק מהם ברחו דרומה או מערבה, בכלל נעלמו מהשטח. אנחנו נשארנו שם לתאר, והגדוד, זה היה ב-22 לחודש, 22 לאוקטובר, הגדוד שאליו צוותנו זה היה גדוד 429 בחטיבה 500. היינו כוח חסדאי, ת"פ חטיבה 500. צוותנו להיות צמודים לגדוד 429. המג"ד של הגדוד באותם ימים היה יצחק רבין. אז הוא היה סגן אלוף, לימים הוא התקדם ונדמה לי שהוא השתחרר בדרגת תת אלוף. זה היה אחרי שהגדוד עצמו נהרגו לו שני מג"דים, דן ספיר נהרג בקרב על חמוטל לפני כן, הסגן שלו מונה, אני לא זוכר את שמו של הסגן כרגע, הסגן שלו מונה, וגם הוא נהרג בהתקפה השנייה על חמוטל, ואז יצחק רבין הובא משם מאיזשהו מקום לפקד על הגדוד. נאמר לנו שבסיום פעולת הטיהור בג'בל ג'ניפה, אנחנו ננוע דרומה, כי הגדוד שלנו, זה היה 22 לחודש להזכירך. 22 לחודש הייתה אמורה להיכנס בערב הפסקת אש. מדינת ישראל רצתה מאוד להגיע למצב שבו הם יורדים דרומה מסביב האגם המר עד לאזור העיר סואץ, על מנת ליצור קיטור מלא על הארמיה השלישית. ולכן דחפו את כל הגדודים, תנו דרומה, תנו דרומה, תנו דרומה. אבל אנחנו לא גמרנו את העבודה, היינו חייבים להשלים את הטיהור בג'בל ג'ניפה. כשגמרנו את הטיהור שם, היינו אמורים לחבור אל גדוד 429. אם תבדוק, אז אתה תראה שזה היה 22 לאוקטובר, היה לילה חשוך, מה שנקרא חושך מצרים על באמת. ואז אני זוכר שאני הובלתי את השיירה, וביקשתי מהמג"ד, שעל מנת שנגיע אליהם, שיוציא מחלקת טנקים לציר שבו נענו לכיוון כביש קהיר סואץ, על מנת שיחסום אותי ברגע שאני אגיע אליו. ואני נע דרומה, שחור חושך מצרים, ואנחנו בחשיכה מוחלטת, ואני בקשר עם המ"מ של המ"מ הטנקים, ואני מעריך שאני כבר די קרוב אליו, משהו ברמה של בין קילומטר לפחות, ואני יותר קרוב, ופתאום נפתחת אלינו אש תופת. אני אומר לו, אתה יורה? הוא אומר לי, כן. אני אומר לו, אתה יורה עליי? הוא אומר, לא, יש בינינו שחורים. שחורים, הכוונה היא למצרים. אמרתי, אל תראה, אני סוגר מאחורה. וסגרנו מאחורה אותם. מה מסתבר? מסתבר שהייתה בינינו לבין המחלקת טנקים, נעו מסעית וג'יפ מצרי, שהובילו 3 שבויים
לשבי בקהיר. מי היו שלושת השבויים? שלושת השבויים היו אנשים שהיו שייכים למחלקת מודיעין בפיקוד דרום כלשהו, שהצטוו באותו יום לקחת טנדר פז'ו, אם אתה זוכר, אז היה טנדר פז'ו, היה מלך הקרב, עם מפות, להביא מפות עדכניות לכוחות שעברו כבר את התעלה, שהיו צריכים מפות של הצד המצרי, לא היה להם. הם הביאו להם את המפות, הם חילקו למי שהם חילקו את המפות, הכל טוב ויפה, חזרו לדור סואר, והיו צריכים להמשיך לכיוון טסה. אבל הם, מעשה שטן, טעו ונעו דרומה. כשהם נעו דרומה, הם התקרבו לארמיה השלישית. הארמיה השלישית שלטה על המוצב הישראלי שהיה מזרחית לחיבור בין האגמים. יש את האגם המר הגדול והאגם המר הקטן. במוצב שם ישבו מצרים. כשהחבר'ה האלה התקרבו עם הטנדר פז'ו שלהם למצרים, המצרים ירו עליהם, השתלטו עליהם, ולקחו 3 אנשים בשבי. לקחו 3 אנשים בשבי, הנהג הצליח לברוח. 3 אנשי הצוות שהיו איתו נשבו. הם לקחו אותם לתוך המוצב שהיה בעבר ישראלי, המוצב שבין האגמים, תשאלו אותם והעבירו אותם בסירה לצד המצרי לאזור פאיד, עם כל הבלגן שהיה שם באותם ימים, העלו אותם על המשאית והג'יפ, מתוך כוונה להסיע אותם לקהיר. הם נעו בדרך לפנינו, אנחנו לא ראינו אותם. רק מחלקת הטנקים שעצרה אותם, ראתה אותם. בקיצור, סגרנו מאחורה, ואז אנחנו שומעים צעקות, חדל אש, חדל אש. אני ועוד אחרים רצים לכיוון של הצעקות, יושבים שם 3 חבר'ה שבויים, אחד מהם חטף כדור ביד, 2 אחרים קשורים מאחורי הידיים עם חבלים או עם חוטי ברזל, ומה עשיתי? הפצוע הגיע בדיוק האמבולנס מהגדוד, ישר הוא נכנס לשם והרופא טיפל בו. 2 האחרים, אני משחרר לאחד מהם את הידיים שלו היו קשורות מאחור, ואחרי ששחררתי לו את הידיים, אני רואה שהוא עושה מין תנועות כאלה עם הידיים ועם הכתפיים, מין תנועות כאלה שאני הבנתי שזה תנועות שחרור. בקיצור, אני שואל אותו, האם יש פה מישהו במשאית שפגע בך, כדי שנדע מה לעשות איתו מהשבויים המצריים? הוא אומר לא. ומה עשו לך במוצב? הוא אומר, לקחו לי קצת כסף ישראלי, הם רצו מזכרות. מישהו מהחבר'ה פה? לא. ומה עוד? לקחו לי את הטרנזיסטור. עכשיו השיחה הזו היא חשובה למשהו שתשמע מאוחר יותר. בקיצור, אני מדלג טקט אחד בריצה לפנים, אחרי שהסתיימה המלחמה, ואני מחפש מקום עבודה. ואני מגיע למשרד ראובני הרטוב בתל אביב, בתור סטאז'ר בראיית חשבון, רוצה להתחיל לעבוד, מחפש עבודה, צריך לפרנס. אגב, אני התחתנתי מיד אחרי שהשתחררתי, ואז כבר הייתי נשוי. בן אדם צריך להיות אחראי, להביא פרנסה הביתה. אני בא לרעיון עבודה, ויושב מולי בן אדם, ושואל אותי, אוקיי, אתה סטודנט באוניברסיטה, אתה בשלב שמתחיל סטאז', ומה עשית בצבא? אז אמרתי לו, אני הייתי מגויס, מה תפקידך? הייתי מ"פ בסוף המלחמה. והוא אומר לי, מ"פ בשריון זה בטח הרבה מילואים. אמרתי לו, כולנו עושים מילואים, אין מה לעשות. הוא אומר, אתה יודע, לנו יש בעיה במשרד. ראיית חשבון זה מקצוע של גברים, אז היה בעיקר גברים, היום זה כבר הרוב נשים. זה בעיקר גברים, ויש לנו קושי גדול, המשרד שלנו התרוקן לגמרי, ויש לי קצת קושי עם העניין הזה של אנשי המילואים. אמרתי לו, מה פירוש יש לך קושי? אתה לא היית מגויס?
הוא אומר, אני הייתי מגויס, נו ומה אתה עשית? הוא אומר, אצלי זה סיפור מיוחד. ואז אני שם לב שאני רואה את אותן תנועות שאני הכרתי קודם. ואני לרגע פתאום מזהה את הפנים. למרות שאז היה חשוך, אני מזהה את הפנים. ואז הוא אומר לי, יש לי סיפור מיוחד, אני הייתי במצרים, חזרתי לישראל, נפלתי בשבי, שוחררתי מהשבי, ואז כמו שאני מספר לך את זה, אני אומר לו, חתיכת בן זונה. אתה אומר לי שאני לא בסדר, שאני עושה הרבה מילואים? מי שחרר אותך? הוא אומר לי, אתה? אמרתי לו, אני שחררתי לך את הידיים. ואתה רוצה לדעת עוד דברים? בוא אני אספר לך על מה דיברנו. אתה סיפרת לי שבמשאית אין אנשים שפגעו בך, אבל במוצב קצת חטפתם מכות, לקחו לך את הכסף ואת הטרנזיסטור. אתה זוכר את זה? הוא אומר לי, נכון, זה אתה? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, התקבלת לעבודה. אז גם אירוע מצחיק של צירופי מקרים. אבל בשביל להשלים את הסיפור הזה, ושוב אני אחזור אחר כך לעניין של המלחמה, אני חבר בחבר הנאמנים של המכללה למנהל, המסלול האקדמי בראשון לציון. ואנחנו מתכנסים אחת לתקופה לפי הצורך לשמוע דוחות כספיים ודוחות אחרים של התפתחות, של התקדמות וכו'. ובמסגרת הזו בדרך כלל יש צימוק מסוים, וזה הרצאה של אחד מהדיקנים או אחד מהפרופסורים על איזשהו נושא. באותה ישיבה שאני מתייחס אליה, פרופסור אורן קפלן, שהוא היה דיקן בית ספר למנהל עסקים, וגם התמחותו היא בתחום הפסיכולוגיה, בפוסט טראומה. הוא מתחיל את ההרצאה שלו ומספר, אצלנו פוסט טראומה התחיל מהבית. והוא מעלה את התמונה של אבא שלו, סגן במדי צה"ל, שנפצע במלחמת יום הכיפורים ביד, שנשלח באותו יום, הוא מספר, לחלק מפות לכוחות המתקדמים בתעלה, ושהוא חזר ונפל בשבי. הוא נפל בשבי בצד הישראלי, הוא עבר לצד המצרי, בצד המצרי הוא נשבע מחדש על ידי הישראלים, הוא ממשיך את הסיפור שלו. אני מרים את היד, אני אומר לו כן בבקשה, הוא אומר לי כן בבקשה, אני אומר לו תגיד לי, הוא היה יחד עם יזהר ראובני? הוא אומר לי כן. אז אני אומר לו, אז אני שחררתי את האבא שלך. בפני פורום של כל חבר הנאמנים של המכללה למנהל, יושבים שם השופטת למשל דליה דורנר, נשיא מכון ויצמן לשעבר, וכל מיני אנשים באמת, פרופסורים איכותיים, מסתכלים עליי, מסתכלים עליו, והוא אומר לי, זה, ואז אני מספר לו את הסיפור, ואני אומר לו, אדוני, זה וזה מה שהיה. והוא אומר לי, זה נכון, כל מה שאתה מספר זה נכון. אמרתי, אבל הדבר היחידי שאני לא ידעתי, ששמו קפלן, לא ידעתי ששמו אלון קפלן, שהוא עורך דין ידוע, מוכר וזה, והנה, נוצר פה חיבור. הוא אומר, קודם כל אתם צריכים להיפגש ביניכם, אנחנו נארגן את זה. אבל כשהסתיימה ההרצאה, ואנחנו יושבים שם בחוץ, והיו שם עוד אנשים, אמרו, זה רק בישראל יכול להיות המפגשים הקטנים האלה, של מישהו שהציל מישהו, שהוא לא ידע את מי הוא הציל, ואחרי זמן, אחרי שנים, באמת אחרי עשרות שנים, פתאום מתברר את מי הצלת ולמה ומה וככה. אוקיי, נחזור לסיפור של האירוע האיזוטרי הזה של חילוץ 3 שבויים מהשבי המצרי, והעברתם לישראל, ותפיסה בשבי של כמה מהמצרים שלקחו אותם, לקחו את 3 הישראלים לשבי בקהיר, הם חסכו לעצמם את השבי, ואנחנו הגענו לגדוד שאליו היינו אמורים להגיע לחניית לילה.
אנחנו לקראת בוקר המשכנו לנוע דרומה, האזור כבר היה די ריק ממצרים. ממש התנועה הייתה יחסית חלקה, והגענו עד כביש קהיר סואץ. כביש קהיר סואץ, אנחנו מגיעים, זה נראה כאילו אווירת סוף קורס. תחושה שכאילו הכל עבר ונגמר. ואז מתחילות להגיע פקודות שצריכים להיכנס לעיר סואץ, כי העיר סואץ ריקה. צריכים לתפוס בה נקודות שולטות, לפני שהחבר'ה מהארמיה השלישית ינסו להגיע, כדי שאנחנו נשלוט בעיר סואץ, ואנשי הארמיה השלישית לא ידלגו לאחור, לכיוון חזרה למצרים, בצורה כזו נשלים את הכיתור. ואז מתחילים להיכנס גדודי הטנקים. נכנס גדוד, נדמה לי היה 400, זה החטיבה 500. 433. 433, 430 ו-429, והם נכנסים, ובאיזשהו שלב אומרים לנו, אתם נכנסים, תופסים עמדות שולטות. לא מפות, לא תעצות, לא מערכות קשר, לא ערכות קשר, דברים ברורים עם מי לדבר, ממש ברדים, מושלמים, על משאיות ואוטובוסים, מתחילים להיכנס לתוך העיר סואץ. עכשיו, כשאנחנו התחלנו להיכנס, אנחנו רואים דבר נורא מוזר. אנחנו נעים עם המשאיות ועם האוטובוסים חיילים עלינו, זחלם אחד של החובש, היה לנו זחלם אחד קדימה, לא יודע מאיפה הצגנו אותו, ומולנו, לכיוון היציאה מהעיר סואץ, בציר הנגדי, חוזרים טנקים, אבל הטנקים הם לא עם מפקד בצריח, אין אף אחד בצריח. לא הבנו עדיין את הבעיה. מסתבר בדיעבד שכל הטנקים האלה הם טנקים שהמפקדים היו בצריח, חטפו צליפות, נפגעו, נפלו פנימה לתוך הצריח, וכל התנועה של הטנקים שיוצאים מהעיר סואץ היו טנקים שהריצו את הפצוע שלהם לכיוון התאג"ד. ואנחנו כמו ברווזים למטווח נכנסים לאזור מלא צלפים. עד שהבנו באיזשהו שלב שיורים עלינו כמות כזו של נשק שחייבים לרדת מהכלים, מהמשאיות. איזה כלים היו לכם אז? משאיות ואוטובוסים. זאת אומרת, עם זה נכנסתם לעיר? עם זה נכנסנו לעיר. עם נשק אישי. כל הקידבקים וכל הדברים נשארו למשאיות. ועם נהגים, לא עלינו נהגים שהם היו מילואימניקים זקנים. אני זוכר אני נסעתי בקבינה של ליילנד. אתה זוכר רכב כזה? ליילנד. אדומה. יפה. נכנסנו לעיר סואץ, ואנחנו חוטפים ירי בלי סוף מכל הכיוונים. קיצור, פרקנו מהמשאיות, והתחלנו לנוע רגלי. חסדיי, אנחנו נעים קדימה, ואנחנו נעים לאורך הכביש. לא מבינים מאיפה יורים עלינו מקומה 6, מקומה 5, בתים גבוהים, רחוב רחב, רכבת הייתה נוסעת שם בתוך העיר הזאת, רחוב ראשי. אנחנו מבינים שאנחנו בצרה נוראית. לאט לאט שומעים גם בקשר שגם החבר'ה שנעו קדימה לנו, גם הם בצרה נוראית. כי גם נכנס, חוץ מכוח חסדיי, נכניסו גם את הגדוד של יוסי יפה מהצנחנים. הם הגיעו עד המשטרה של סואץ, וגם שם הם נכנסו והתבצרו שם, כי היו להם מלא פצועים. אני תוך כדי תנועה, היה לי קשר, עמוס ניר, תוך כדי תנועה, אני פתאום רואה אותו צונח לצידי, ואני מסתכל, אני רואה שהוא חטף פגיעה אנושה בחלק הראש, אבל הוא חרחר, והבנתי שהוא עדיין חי. אז מיד שניים מהחבר'ה, קאנר וחיים כהן, לקחו אותו, אבל אין לנו עם מה לפנות, כי המשאיות והזחלם נשארו מאחורה. אבל היה שם ג'יפ מצרי, ג'יפ שלל. מיד הניעו את הג'יפ, לקחו את עמוס, כשהיה פצוע קשה מאוד, עלו והתחילו לנסוע לכיוון היציאה מהעיר סואץ, עם הג'יפ הפתוח, ג'יפ יז מצרי, ונעו לכיוון התאג"ד.
כשהם הגיעו לתאג"ד, זה היה החרחורים האחרונים שלו, ועמוס לא עלינו נפטר בהגיעו לתאג"ד. ואנחנו מבינים אין לנו מה לעשות ברחוב הראשי, אנחנו צריכים קודם כל להתבצר ולהתמקם. אז נכנסנו לכמה בניינים, תפסנו עמדות שם בתוך הבניינים עצמם, ואנחנו מבינים שאנחנו מוקפים. אנחנו כוח חי"ר קטן, של בערך אולי 100 איש, מוקפים ומתחילים להיפצע לנו עוד ועוד ועוד אנשים, כי בכל רגע נתון אנחנו חוטפים מימין ומשמאל, ונהרגים גם אנשים. בשלב מסוים, אחר הצהריים, אנחנו נכנסנו בערך בשעה 10 בבוקר. בשלב מסוים אחר הצהריים, אומרים, הגיע כוח לפנות את הפצועים. מה הגיע? הגיע כוח של סיירת חרוב. היום בדיעבד אני יודע, יאיר קליין היה הבחור שליווה אותם. נכנסו עם ארגז אש נוראי, חזק מאוד. נכנסו פנימה, התקרבו אלינו, אנחנו פינינו לשם פצועים, הם לפחות לקחו אותם פצועים ויצאו אחורה. הם ניסו להיכנס פעם שנייה וכבר לא הצליחו. ואז אנחנו נשארנו עם יתרת הפצועים. מה עושים? יש לנו גם פצועים, יש לנו גם הרוגים. היה שם אחד שעמד בתצפית, וחטף כדור, פגע לו בעורק הראשי, נפל לאחור, השכבתי אותו על הרצפה, ניסיתי עם האגרוף לעצור לו את זרם הדם. זה זרם בקילוחים, תוך דקות הבחור נגמר. ואז אנחנו מבינים שהם מנסים לסגור עלינו המצרים. ואז חסדאי קיבל החלטה, הוא מבקש אש על כוחותינו. מפעיל ארטילריה, בתחילה הם קצת יותר רחוקים מאיתנו, ולאט לאט הארטילריה סוגרת אותנו בטבעת אש מסביבנו, כדי למנוע מהמצרים להתקרב אלינו. מזל גדול. הם קצת התרחקו, אם הם התכוונו לתקוף אז הם קצת עצרו. ולאט לאט מתחילה החשיכה, ואנחנו כבר בקשר לא רק עם האוגדה והחטיבה, אלא גם עם הפיקוד. אי אפשר לפנות אתכם. אין אפשרות לחלץ אתכם. אתם תצטרכו לחלץ את עצמכם בכוחות עצמכם. ואנחנו מבינים שאנחנו מה שנקרא חרא בלבן. למה היינו בערך איזה 50 בריאים, והיה לנו בערך איזה 15-20 פצועים. איך סוחבים אותם? אפילו אלונקות לא היה לנו, חלק צריכים לסחוב סחיבת פצוע. חסדאי מקבל החלטה, אומר, אין לנו ברירה, אנחנו נצטרך את החללים להשאיר כאן. לא נוכל אחרת להתקדם. חייבים לפנות קודם כל את הפצועים. ואז, לפני שאנחנו מתפנים, אנחנו יוצאים מהבניין, וכשאנחנו יוצאים מהבניין, בינינו לבין הכביש הרחב, הייתה מסילת ברזל. לפני מסילת הברזל היה מין כביש, היה קיר מעקה קטן, משהו ברובע של איזה 70-80 סנטימטר, לא משהו היסטורי. כלומר, בין הבתים לבין המעקה הזה אנחנו התכנסנו, אבל השארתי למעלה מגיסט, שיהיה לו תצפית מהמרפסת של קומה א', עם עוד 2 חיילים 3 נשארו, על מנת שאם אנחנו למטה מתכנסים ומתערבבים ולא מבינים מה קורה בסביבה שלנו, שהם יצפו. לפתע אני שומע ירי צרורות מהחבר'ה מלמעלה, יורים לכיוון של מרחק של כמה מטר לפנינו. מה מסתבר? אנחנו התארגנו לתנועה. המצרים לא ידעו שאנחנו ישראלים. אלה שהיו מהצד השני של הכביש, התחילו להתקרב גם אלינו לראות מה קורה. החבר'ה שהיו במרפסת למעלה זיהו שמצרים מתקרבים אלינו וחיסלו אותם, למזלנו, אחרת לך תדע איזה אסון עוד היה קורה. התחלנו לנוע כשהיה לנו מטרה להגיע מערבית לעיר סואץ, להגיע לאיזשהו כוח שריון שהיה שם, והיינו צריכים לחבור אליו.
ואנחנו נעים, סוחבים עלינו את הפצועים, תנועה מאוד איטית וקשה, ומכל כיוון מנצנצים לנו המצרים שהיו ולא ידעו שאנחנו כוח ישראלי, הם חשבו שאנחנו כוח מצרי שמתפנה מהעיר סואץ, מנצנצים לנו מכל כיוון ואנחנו בדממה מוחלטת. ואז באיזשהו שלב חסדאי ביקש שידליק, שהגדוד שאליו אנחנו אמורים להגיע, שיכוון קסנון לשמיים, זה זרקור, שיכוון לשמיים, כדי שנדע פחות או יותר את המיקום שלו, כי אין לנווט, אין מפות, אין תצות, אין כלום, הולכים בין השכונות שם. התקרבנו לאזור של הכיוון של הקסנון, ואז פחדנו, אמרנו, לך תדע. החבר'ה כולם בטנקים שהיו לידינו, היו עייפים מתים. מספיק שהם יראו, מספיק שאחד נרדם והתעורר פתאום ורואה אותנו מתקדמים לכיוון שלו, והוא יתחיל לראות כי הוא לא שולט בכל המידע. ואז התחלנו להתקרב ואמרנו, עכשיו חייבים לשיר. ובקולות ניחרים התחלנו לשיר, הבאנו שלום עליכם. אתה יודע, אני מספר את זה, זה מעלה בהתרגשות עכשיו, ובקולות שלא ייווצר מצב שמישהו מהחבר'ה בגדוד טנקים שאליו הגענו, שלא יפצח עלינו באש. הגענו והמצרים כמובן זיהו שאנחנו הגענו לשם, ידעו שיש שם גדוד. על המקום התחילו לטווח אותנו, חטפנו שם מרגמות וארטילריה, נכנסנו כולנו מתחת לטנקים וככה שכבנו עד שנגמר העסק הזה, וככה העברנו את הלילה. למחרת בבוקר הפסקת האש נכנסה לתוקף. אגב, כשהיינו במצרים, בסואץ, והיינו נצורים, כל הזמן שמענו חדשות, שהפסקת האש נכנסה לתוקף, ושהגזרות רגועות, ושהכל רגוע, ואחת הבעיות הייתה שלא יכולנו לקבל חיל האוויר כסיוע, בגלל שהפסקת האש נכנסה לתוקף. ארטילריה עוד יכולנו איכשהו לקבל, כי אף פעם לא יודעים מי ירה ולמה ירו, אבל חיל האוויר לא יכולנו לקבל. בקיצור, הכניסה לסואץ היא אחת הטראומות של המלחמה הזאת, ומה שקרה זה שתקופה ארוכה מאוד לא תחקרו את זה אפילו, כי הביזיון שם היה כל כך גדול, ועד היום הטענה היא שמשה דיין הגיע אל ברן, מפקד האוגדה בלילה, וכפה עליו את הכניסה לעיר סואץ שלא היה בצורך, כי שלטנו מערבית לעיר. אנחנו למעשה גמרנו את הכיתור, כביש כעיר סואץ היה בידינו עד ה-101 ואחר כך וגם דרומה עד עתקה, ג'בל עתקה וכל האזור של הנמל, הכל היה בשליטה שלנו. לאחר מכן מה שעשינו, העבירו אותנו לאזור של קוברי זה, קראו לזה קוברה, היה לנו מוצב שנקרא קוברה, הוא היה בין ג'ניפה לבין הכפר, לשבת שם מול הארמיה השלישית, כלומר אנחנו החלפנו תפקידים, הארמיה השלישית הייתה במזרח התעלה ואנחנו היינו במערב לתעלה. זה היה תקופה מסוימת די טראומטית. ישבנו מים שושה החקלאי שהיה אזור מטעים מצפון לעיר סואץ, עד כמעט עד ג'ניפה, התפרסנו שם. האזור היה עם סירחון היום ונורא של גופות של מצרים, המון סודנים וכל מיני כאלה שהיינו צריכים לפנות אותם ולקבור אותם. חרא של תקופה, אבל גם זה קורה. בשלב מסוים העבירו אותנו חזרה לסיני, התמקמנו לאורך הציר שבין ביר גפגפה לכביש הרוחב, מיקמו אותנו שם ודי ישבנו על התחת, ואז אני תפסתי יוזמה, נסעתי לבקר חבר שפגשתי אותו במלחמה, שכחתי, כשהיינו בקוברי,
ותפסנו זה, אמרו לי, מגיע לכם כוח תגבור מעולה. מי זה מגיע אליכם? כוח תגבור מעולה, לא אמרו לי מי זה, ואז אני מקבל, אני כמפקד הנקודה, מקבל מישהו שמגיע אליהם, מפקד הכוח המעולה, פלוגה מסייעת של גדוד 202 בצנחנים. המ"פ מדבר איתי, ואני לא מזהה מי הוא. הוא צרוד ואני צרוד, הוא עם זקן ואני עם זקן, חושך מצרים. פתאום אני מזהה. אני אומר לו, זאבי? הוא אומר לי, ארלה. מי זה היה? בן כיתה שלי, שגדלנו יחד לאורך כל השנים ביסודי. בתיכון הוא הלך למקווה ישראל ואני הלכתי לכל הגלגולים שלי. שמו זאב זכרין, הוא היה אז מ"פ ב-202, מ"פ מסייעת. לימים הוא גמר בתור תת אלוף בצבא. לא זיהינו, אני לא זיהיתי את בן כיתה שלי שם בגלל הצורה של הצרידות, בגלל המראה שכל אחד מאיתנו, ופגשתי אותו שם. כשעברנו לאזור כביש הרוחב בסיני, וישבנו לתחת, לא עשינו שום דבר, אמרתי בואו, אני ניסה לבקר אותו. נסעתי לבקר את זאבי, ב-202 הם ישבו באזור המיתלה, או המיתלה או הג'ידי, אני כבר לא זוכר, ואני אומר לו, מה אתה עושה? הוא אומר, יושבים על התחת, מחכים, כי הרעיון היה שאנחנו מתארגנים לתקוף את הארמיה השלישית ממזרח למערב, כשאנחנו נמצאים גם בעורף שלהם. זה היה הרעיון, לחנוק את הארמיה השלישית. אז יושבים על התחת, אמרתי לו, אתה יודע מה? בוא נעשה משהו משותף. בוא, אני מאמן אותך. אתם לא מתמצאים בנגמשים, הם עד אז לא היה להם נגמשים. הם היו על זחלמים וכל מיני דברים כאלה. רק לנו היה. אמרתי בוא אני אעשה תוכנית אימונים לשבוע, נשב יחד נסגור אותה, ותבואו אלינו, אנחנו נאמן אתכם. אני אכשיר שטחים לאימון, וככה נעבור. מי שהסמכת הצנחנים זה אמנון ליפקין. במקרה הוא הסתובב שם, באזור הגדודי, ואז זאביק מדבר עם המג"ד שלו, אני לא זוכר את השם של המג"ד של 202 באותם ימים, לא זוכר. ואז אנחנו מדברים, ואומרים, אנחנו רוצים להתאמן יחד. אמנון ליפקין אמר מצוין, פתרון מעולה. באיזה מרחק אתם? היינו במרחק שלא פגע בכוננות שלהם. הוא היה מגיע אליי, מתאמן. מהלך השבוע הגיעו המפקדים של הצנחנים, ראו שהאימון הוא אימון רציני ומתנהל יפה. אמרו, בוא נאמן את שאר הגדוד. וככה העברנו אימונים לפלוגות צנחנים, כל שבוע פלוגה אחרת. אימון נגמשים, נהיגה, טיפול, לחימה במסגרת צוות, במסגרת מחלקה. לא הגענו לרמות של פלוגה, אבל זה מה שהיה. אז כך שזה עבר בשלום. השתחררתי בתחילת מרץ 1974, וב-5 למרץ כבר התחתנתי. סוף אפריל כבר הלכתי ל-47 יום תעסוקה. עברו ואמרו לנו כשהשתחררנו, אתם עכשיו עשיתם, עבדתם, נלחמתם. אני זוכר סמח"ט 500 היה אחד, בחר אחד. אמר, בא אלינו, אתם נלחמתם, עכשיו תהיה לכם, תשתחררו, ויהיה לכם תקופה ארוכה של חופש ממילואים ומכל הדברים האלה. בשנה הראשונה גם התחתנתי, גם הייתי צריך לחזור ללימודים באוניברסיטה. אחרי זמן קצר קיבלתי 47 יום מילואים, 3 חודשים היינו בבית, קיבלנו עוד 33 יום מילואים, עבר עוד איזה זמן לא רב, קיבלנו עוד איזה אימון לשבועיים בצאלים. בקיצור, אני בשנה הראשונה, לאחר
מלחמת יום כיפור, יצא לי לעשות סדר גודל של, עם התעסוקות ועם כל הדברים, מעל ל100 יום. מעל ל100 יום בתקופה קצרה של השנה, עם הלימודים ושנת הנישואין הראשונה. אחלה תקופה. אז זה היה מלחמת יום הכיפורים. וכך המשכתי במסגרת המילואים כמ"פ בפלוגה, ורצתי הלאה, עד שבשנת 1976 הסתבכתי באיזו מחלה שנקראת לפטופטלמיק הרפס זוסטר, נפגעו לי העיניים כתוצאה ממחלה שנקראת שלבקת חוגרת, קיבלתי בשפה שריונאית, אומרים לזה שחרור מאבק, ואני לא יכולתי להמשיך לתפקד עדיין במסגרת שריון עם כל האבק שנלווה לעניין הזה, והועברתי לגוף שנקרא חבורות שליטה באגד תחזוקה. הייתי מפקד חבורת שליטה כזו, ועם המסגרת הזאת התגלגלתי עד מבצע שלג. מבצע שלג 1982 במלחמה, הובלנו חבורות שליטה מלא שיירות לוגיסטיקה לכל האזורים השונים שנשלטו על ידי צה"ל בדרום לבנון, עד אגם קרון וצפונה, לאזורי צידון, דרומה, לצור וכולי. ממש הסתובבנו שם בכל השטח. המלחמה הסתיימה ועדיין היו לנו כל מיני פעילויות של אימונים בעיקרם, עד שבאיזשהו שלב אשתי חלתה, ואני גם מהמסגרת המבצעית הזאת הייתה לי בעיה, אשתי חלתה בסרטן, ואני לא יכולתי להמשיך יותר בתפקיד הזה של היעדרות מהבית, כי היו לי ילדים קטינים, והועברתי לגוף שנקרא גבעון, שזה גוף שמשרתים בו חיילי צה"ל וחיילים אמריקאים, הוא גוף ממשק לפעילויות זמן אמת בין צבא ישראל, בין צה"ל לבין הצבא האמריקאי. הגוף הזה ישב באיזושהי נקודה במרכז הארץ, והוא היה מתארגן אד הוק לפעילויות שחייבו שיתופי פעולה בזמן אמת. משם התקדמתי והפכתי לגוף, למסגרת בתוך אגף מבצעים של צה"ל, ראש זירה באגף מבצעים בבור, זה נקרא ראש זירת גבעון. משם, לאחר שכבר אשתי הלכה לעולמה, בגיל 48, קיבלתי שחרור מצה"ל. אשתי נפטרה מסרטן, ואני מצאתי את עצמי עם 3 ילדים קטינים, ילדה בת 6 בכיתה א', ו2 ילדים בתחילת שנות ה-10 שלהם, סך הכל 3 ילדים, שהייתי צריך לגדל אותם לבדי, במסגרות הרגילות. כששוחררתי מהצבא, למעשה המשכתי בפעילות רגילה בתפקידים אזרחיים. התחלתי לעבוד כרואה חשבון במשרד רואי חשבון לתקופה לא ארוכה, כי הנושא לא עניין אותי, ולאחר שהפכתי להיות רואה חשבון מוסמך, התחלתי לעבוד כמנהל כספים של חברות. עבדתי בתחילה בסוכנות ביטוח של לבנטל, ומשם הגעתי כעבור זמן, ואני חושב שזה היה בשנת 76-7, הגעתי לגוף שנקרא אופק הריגי טקסטיל. שם היה לי מפגש מעניין. הבעל הבית של החברה סיפר לי שהוא צריך לקבל מחבר שלו הלוואה מצרפת על מנת לבנות בית לבת שלו. הוא ביקש לקבל הלוואה על סך של $200,000, ורצה לדעת איזה אישורים אני יכול לסדר לו על מנת שהוא יקבל את ההלוואה. ביררתי את העניין והסתבר לי שיש גוף שנקרא הממונה על ההתחייבויות בבנק ישראל, אנחנו מדברים על שנת 1976,
צריך לפנות אליו בבקשה על מנת שהוא יאשר למר איקס לקבל הלוואה שיוכל להביא כסף מחו"ל. זה כנראה היה כסף שחור ולכן אני לא מזכיר את שמו, הוא כנראה רצה לגייר את הכסף השחור ולהביא אותו ארצה כהלוואה. טוב, אני מתקשר לבנק ישראל ומבקש את הממונה על ההתחייבויות, ואז עונה לי שם בחור, אומר לי שלום, אני אומר לו שמי רוני לרנר, הוא אומר לי שמי אריה שנקר, אני אומר לו שנקר? שנקר מחלקה 2, מחלקה 1 כיתה 3? הוא אומר לי כן, ואתה לרנר? מחלקה 1 כיתה 1? אמרתי לו כן. אני מספר לו מה הבעיה, הוא אומר לי יאללה תבוא עכשיו בירושלים, אני מסתדר לך את זה בתוך דקה. בקיצור, על הבאים שמחים, נפגש עם חבר שהיה איתי בבה"ד 1, אריה שנקר, הוא היה מ-424, מסדר לי את האישור, הוא אומר לי כמה אתה רוצה? אמרתי לו, הוא ביקש אישור 200, הוא אומר לא, אני אתן לך ישר 350, כי לך תדע, הוא ירצה עוד פעם זה. כל הסיפור עם אותו בן אדם, אותו מנהל של החברה, בעלים, היה בשעות 9 בבוקר. ב2 חזרתי כבר מהאישור מבנק ישראל, והם היו בטוחים שיש להם גאון בגזרה. הם כל כך התפעלו, כי הוא, אותו מנהל שאני אקרא לו אדון שין, היה בטוח שזה עניין מאוד מאוד מסובך. והנה הגאון בא לו, דיבר איתו ב9 בבוקר, ב2 הוא כבר חוזר עם זה. בבוקר המנכ"ל נפגש עם אדון שין. מרימים לי טלפון הביתה. אומרים לי, על כמה סיכמנו איתך משכורת? זה היה ממש בחודש הראשון שהתחלתי לעבוד. סיכמנו איתך על 7,500 לירות? אז לא, זו הייתה טעות. המשכורת שלך תהיה 10,000 לירות. עוד לא קיבלתי את המשכורת הראשונה, ובגלל היכרות עם חבר מבה"ד 1, שעזר לי לפתור איזה בעיה, קפצה לי המשכורת בדרגות ממשיות. אז זה עבדתי שם באופק הרגעי טקסטיל, מפעל באופקים, מחסן מחירות בתל אביב, בית הטקסטיל זה נקרא, ומשם החלטתי שזה לא מספיק מאתגר עבורי, ועברתי לגוף שנקרא חברה בשם אייט ציוד צבאי לייצוא, הרבה יותר מצא חן בעיניי. שם עבדתי בתחילה כמנהל הכספים חשב, הפכתי להיות לסמנכ"ל לפעילות בינלאומית, ומשנת 83 עד 88 הפכתי להיות המנכ"ל של החברה. החברה הייתה מאוד מצליחה, היא עבדה מול השוק הצבאי הישראלי, הביטחוני, המשטרה, ועבדה גם מול צבאות רבים בעולם. עבדתי שם עד שנת 88, שאז הבנתי שלא אהבתי את הפעילות של הבעלים, שהם פעלו על הגבול האפור, גבול שהזיק לחברה לטעמי, והחלטתי שאני פורש מהחברה, ולא רוצה יותר לעבוד עבור מישהו אחר. אני הולך להיות אדם עצמאי. אחרי שהייתי 5 שנים מנכ"ל של חברה תעשייתית, שפעלה בתחום הביטחוני. במה אני אעסוק? חברתי עם גורמים שונים שאיתם הייתי בקשר במסגרת עבודתי באייט, ואמרתי אני אהיה העורף הישראלי שלכם לעסקאות ייצוא ביטחוני מישראל לחו"ל. התחלתי לעבוד מול פרו ופיתחתי יחד איתם ייצוא בסכומים נכבדים מאוד, אני לא אכנס למספרים כי זה סתם לא צנוע, אבל המספרים היו מכובדים מאוד. בשלב מסוים עברנו מפרו למדינות נוספות, עבדתי גם בגואטמלה, גם בארגנטינה, גם במקסיקו, גם בוונצואלה באותם ימים, גם בקולומביה, הרבה פעילות ייצוא שפעלה מישראל, ואז התחלתי לפתח 2 שווקים באופן עצמאי. האחד זה השוק הרומני. רומניה יצאה מהקומוניזם והפכה להיות מדינה בגוש המערבי. אני ריכזתי שם פעילות מאוד מאוד ענפה, ואני יכול לומר לכם שבמסגרת הפעילות הזאת הכנסתי לשם לייצוא מאוד גבוה, גם של תעש, גם של חברות נוספות כמו רפאל, כמו אלביט,
כמו חלקים מהתעשייה האווירית, נדבר על אלטה, תעשיית המקאמים, והפעילות המשמעותית ביותר הייתה השגת חוזה השבחה של כל חיל האוויר הרומני בכמה מסגרות חוזיות מול חברת אלביט, השבחה של המיג 21, השבחה של המסוקי פומה שלהם, והשבחה גם של חלק ממיג 29 שהיה להם, הכל במסגרת קונסורציום שנוהל על ידי אלביט ויוצג על ידי ברומניה. עשיתי פעילויות רבות נוספות גם בפולין, פולין שנרתעתי מאוד מהם, אבל קיבלתי אישורים לזה, וגם בטורקיה בימים שעדיין שלטה שם תנסות שילר. יש לי סיפור מעניין במיוחד במסגרת אייט על הצבא הגרמני. אייט הייתה יצואן קבוע לצבא הגרמני. התחלנו את הפעילות הזאת באופן מקרי לגמרי. קיבלתי יום אחד מכתב מבעל מפעל דומה לאייט בגרמניה, שסיפר, אני הייתי קולונל אוברסט בצבא הגרמני בתקופת מלחמת העולם השנייה, אנחנו מדברים על שנת 79-80, ואני יודע מה הגרמנים עשו ליהודים. אני הייתי בוורמאכט ולא עסקתי בהרג של יהודים, ידעתי על זה, אני רוצה לחפר, רוצה שיתוף פעולה עם מפעל ישראלי. אמרתי לעצמי, מה אני עושה? שואל את אבא שלי, מה עושים במקרה הזה? אומר לי אבא שלי, אם זה עוזר למדינת ישראל של היום, לך על זה. וכך אני מוצא את עצמי, מקבל הזמנה, נוסע למפעל בשם שולצה בגרמניה, בעיירה קטנה בשם ברקל, בין קאסל לדורטמונד, ואני נכנס למפעל ועולה לקומת המשרדים, לקומה השנייה, ואני משתגע. מולי אדון רודולף שולצה, במדי הצבא הגרמני הנאצי, עם הצלב קרס עליו, ואני משתגע לאן אני באתי. אני אומר לו, הר שולצה, יש לי בעיה. הוא אומר לי, מה? אמרתי לו, אני לא יכול עם התמונה הזאת. אני גדלתי כבבית של ניצולי שואה, אני לא מסוגל עם התמונה הזאת, אני יודע שזה קשה לך, אבל אני לא אוכל לעשות עסקים. הוא אומר, רגע, למה? קורא לאיזה הנס אחד, תוריד את התמונה, שים אותה במחסן. התחלנו לעבוד ושיתפנו פעולה מאוד יפה. כחצי שנה לאחר מכן, אדון רודולף שולצה חולה. חולה, מת. אשתו מרימה לי טלפון, אומרת לי, הוא מאוד אהב אותך. אני מאוד הייתי מעריכה שתגיע להלוויה. ואני מגיע להלוויה, לגרמניה, ואתה יודע, הגרמנים קודם קוברים, ולאחר מכן הולכים לאכול, עושים ארוחה, לכבוד הנפטר. ואני יושב שם, בהלוויה של אלוף משנה בוורמאכט הגרמני, כשכל החברים שלו בני גילו, הם כולם קצינים בכירים בצבא הנאצי. והם כולם יודעים שנמצא שם מיור ישראלי. הייתי אז מייג'ור ישראלי, שנמצא שם איתם. ובארוחה אני הייתי כל כך מבסוט, אמרתי שתיבלה להם הלשון. ושאלו אותי על הצבא הישראלי ואיך אנחנו נלחמים, וסיפרתי דברים רק בשביל להוציא להם את העיניים. אז זה איזשהו קטע קטן בנחמה. המשפחה. כפי שסיפרתי קודם, גידלתי 3 ילדים. והיה לי מאוד חשוב שהם ידעו את המקורות המשפחתיים. רצה הגורל, ביתי הצעירה עמדה לצאת למסע בעקבות השואה לפולין. הציעו לי להצטרף כהורה מלווה. על רקע הסיפור המשפחתי המאוד מיוחד שלנו, אמרתי אני מצטרף. נתנו לנו הכנה ורשמנו את שמות בני המשפחה שנרצחו בשואה. זו הייתה הפעם הראשונה שהתוודעתי
לא רק למספרים הגדולים של יהודים שנרצחו, 6 מיליון יהודים, 1.5 מיליון ילדים, אלא ממש לשמות בני המשפחה שרשמנו אותם על דף נייר על מנת להעלות את זכרם באוהל לזכור באושוויץ. ביום השני כשהגענו לוורשה נכנסנו לארכיון היהודי. כל המחזור של הכיתה מגימנסיה הרצליה ביקרנו בארכיון היהודי, ונודע לי שם שיש להם ארכיון כרטסת של ניצולי שואה. בכרטסת של הניצולי שואה אמרתי אולי אני אמצא שמות של אנשים מהמשפחה שלי שאנחנו חשבנו שהם נרצחו ואולי הם בחיים. ביקשתי את עזרת עובדת הארכיון, היא עזרה לי, סקרנו את רשימת כל בני המשפחה שחשבנו שהם לא בחיים. בסוף הסקירה היא אומרת לי מצאנו שם אחד. מי זה השם? יצחק לרנר. יצחק לרנר זה אבא שלי. ואז היא אומרת לי יש לי הפתעה בשבילך. ההפתעה היא שיש לי פה עדויות שאביך שלח לפולין משוודיה למשטרה הפולנית במטרה להעמיד לדין את רוצחי המשפחה. ואני אתן לך כבן משפחה את העדויות. קיבלתי בערך 90 עמודים כתובים בכתב ידו של אבי, את כתב היד זיהיתי, את התוכן לא הבנתי כי זה היה כתוב בפולנית ואני לא מבין פולנית, אבל כשהבאתי את זה ארצה הבנתי שיש לי חומר שהוא חשוב, כי כל הסיפורים שתורגמו לעברית אני הכרתי אותם מערבי שבתות שאבי היה מספר את זה לאורחים שהיו מגיעים גם כן מהעולם ההוא. ואז החלטתי לצאת למסע של חיפוש מה קרה לבני המשפחה שנרצחו על ידי הפולנים, מה קרה לרוצחים, ואת זה תיעדתי בסרט תעודה שנקרא נקמת לרנר, או באנגלית Learner's Revenge. יש את זה גם בהיברו ורז'ן וגם באנגליש ורז'ן ביוטיוב. ומאז ועד היום אני מעביר הרצאות לבני נוער, ליחידות צבא, לקהילות של מבוגרים, על הנושא של השואה, על מה שקרה ליהודים, דרך הפריזמה של הסיפור המשפחתי שלי. וזה תחום שאני עוסק בו, ואני חושב שהוא גם ממלא תוכן וגם נותן איזושהי ריפוי לנפש על מה שקרה שם. ילדיי בגרו ממצב שבו גידלתי לבד את הילדים, הם שלושתם סיימו לימודים אקדמיים, כל אחד בתחומו, ואני מגדל היום 7 נכדים. איך קוראים לילדים? לילדים קוראים עופר, מאיה ורעות. מה עושה עופר? עופר נמצא היום בארצות הברית ועיסוקו בנדל"ן. מאיה עובדת בחברת הייטק, היא סיימה אגב תואר שני באוניברסיטת קורנל בארצות הברית בתחום מנהל עסקים, ורעות עובדת כאן בארץ בחברה תעשייתית בתחום השיווקי. שלושתם מגדלי משפחות ואני שבע. שנים ארוכות הייתי בגפי, לא שלא ביליתי, הייתי חייב להתאמן גם בזה. ולפני כ-11 שנים הכרתי את טובה אברך, טובה היא רופאת שיניים, ואנחנו בזוגיות מלאה מאז ועד היום, עד הנצח. לפני שאנחנו מסיימים, מה אתה עושה היום? אתה עדיין פעיל עסקית? היום אני פעיל עסקית, אבל בצורה יותר פסיבית. כלומר, יש לי נכסים פה בארץ, ואני מה שנקרא מנהל אותם מבחינת שכירויות וטיפול שוטף. אני שותף בפעילות בנייה בשני מקומות, בברלין, יחד עם עוד חברים, כשאני בעיקר שותף משקיע, והם מנהלים את המקום, אני מגיע לשם מעת לעת, ובאותה מידה עם חברים אחרים, שותף בעיר פורטו, בפורטוגל, גם בפעילות בנייה. אני הפסקתי את כל הפעילות של הייצוא הביטחוני לפני שנים, הספיק לי, ומאז עברתי לפעילויות אחרות. אני מושקע בחברות הייטק ישראליות, קצת מקדם את התחום הזה, ראיתי דברים יפים שם, וגם למדתי להפסיד כסף בכבוד רב. אז זה תחום הפעילות שבה אני
מעסיק את עצמי בימים אלה. זהו. רוני, אני רוצה להודות לך על הדברים האלה ועל הרעיון. פרק מרתק, מלחמת יום כיפור, בעיקר הקרב בסואץ, הפעילות העסקית שלך, המשפחה. רוצה לאחל לך הרבה בריאות ונחת. סחתן. תודה. תודה.